ניצחון לנתניהו, חוק התפלגות חברי הכנסת עבר בקריאה הראשונה. למרות התנגדות היועצת המשפטית לממשלה, תיקון חוק פקודת המשטרה המכונה חוק בן גביר לקראת אישור לקריאה הראשונה. ראש הממשלה יאיר לפיד עורר שערה במליאה. יש לקואליציה החדשה סיסמה חדשה, תקפצו לנו, כך אמר. שלום לכם, אנחנו מזירה המרכזית, יניר קוזין, שלום. שלום לך, נדבלי מלך. הנה זה הגיע המשוכה הראשונה של הקואליציה הזו, החוק, חוק הכנסת, חוק תיקון הכנסת, התפלגותם של חברי הכנסת, הוא החוק הראשון שעובר היום בקריאה השלישית. התחנה הראשונה ברכבת החקיקה של הקואליציה המתהווה, עברנו אותה, הגענו אליה, צריך לומר, לא התחנה הכי קשה להגעה, יש עוד 3 תחנות בדרך, הרבה יותר מורכבות, הרבה יותר קשות, ובכך נעסוק במהלך השעה הקרובה, גם במשמעויות של הצעת החוק הזאת שעברה אך לפני כשעה. נושמים לרווחה בליכוד. כן, בליכוד נושמים לרווחה. אגב, זו הייתה אמורה להיות, מה שנקרא, הצעת חוק ליכודית נטו. כלומר, איך אמרו לי בליכוד? זו פרנויה של היושב ראש המפלגה שלנו. וזה שאתה פרנואיד לא אומרים שלא רוטפים אחריך. עם זאת, צריך לומר, ההפרש בין הקואליציה ובין האופוזיציה הוא הפרש של 8 חברי כנסת למעשה. אמנם זה 64 מול 56, אבל צריך שיעברו מצד לצד ויחליטו להצביע בעד. בכל מקרה, אחרי החוק הזה, חזרנו למצב הקודם, שליש סיעה יכולה להתפצל, דהיינו, 11 חברי כנסת. רק אז הם יכולים להתפצל. איך אמרו השבוע במליאת הכנסת, החוק הזה לא פוגע במפלגות שהם לא יש עתיד והליכוד. לצורך העניין, הוא המחנה הממלכתי. נכון. אולי המפלגה שהכי מסומנת להתפלגות בכנסת הזו, החוק הזה לא משפיע עליה, כי הם יכולים כך או כך. בכל מקרה, אמרת שזה החוק הקל, החוק הכבד, חוק דרי, וגם חוק סמוטריץ', בן גביר שנדבר עליו בהמשך, אבל החקיקה... חוק סמוטריץ'. נכון, אבל חוק סמוטריץ' ודרי הם משולבים. זה חוק אחד, תיקון חוק יסוד הממשלה. חוק מאוד מאוד פרסונלי. כן, חוק מאוד פרסונלי. אנחנו ננסה עכשיו להבין, יש שורה של חברי כנסת שהולכים להגיע לכאן לאולפן בשעה ו10 דקות הקרובות. אנחנו בשעה אחרת, כבר שמתם לב כמובן. אנחנו, מה שנקרא, נכנסים בחרך בין המליאות ובין הוועדות, ונביא לכם כאן את כל הקולות מכל המפה הפוליטית, ונתחיל עם האורח הראשון שלנו. מדי. חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי, שס, שלום. חנוכה שמח, חג שמח. חנוכה שמח. ממשלה תהיה בחג החנוכה? נר שמיני? אני מקווה, כמה שיותר מהר. או שבחודש ינואר 2023. עוד יום, פחות יום, זה לא משנה. שבוע הבא בעזרת השם תושבע ממשלה במדינת ישראל, ממשלה יציבה ל5 שנים, ממשלה שתדאג לזהותה היהודית של מדינת ישראל, ממשלה עם הרבה חמלה. אתה אומר עוד יום לכאן או לכאן, זה לא משנה. שמענו אתכם זועקים במשך שנה וחצי, נדמה לי, שהמדינה נמצאת במשבר. כי אז כל יום עשו נזקים. והנה אתם, כי אז כל יום הם עשו נזקים. נכון, היה בוער מאוד שנלכו הביתה. ברוך השם, הולכים הביתה, יש יושב ראש כנסת שלנו, הכנסת מעבירה חוקים טובים לעם ישראל, ויש מתחילה הממשלה החדשה להתהוות. מתי ההשבעה? שבוע הבא בזה יום. עד ההשבעה, כמו שציינו מקודם, יש עוד 3 חוקים, זוג חוקים מעורבים, ואתה כמובן מושקע בהם מאוד, וזה חוק דרי. אין חוק דרי. כמובן שלא, כמובן שלא. יש חוק למשילות והבאת רצון העם לידי ביצוע. חבר הכנסת מלכיאלי. הוא גם לא חוק פרסונלי. אתה יודע מה, תאר לעצמך, שים את עצמך רגע, כי עוד רגע הממשלה הזאת הולכת. שהממשלה מעבירה חקיקה כדי להכניס חבר כנסת אחד שהורשע בפלילים. איך היית קורא לחקיקה הזאת? קודם כל, הממשלה האחרונה עשתה דברים, איך אומרים, גרועים. איך היית קורא לחקיקה, חבר הכנסת מלכיאלי? בשמו של האדם שבזכותו או בגללו מחוקקים את החוק. כן, אבל כאן החוק הזה הוא חוק שבא לא לסתום פיות של 400,000 איש שהלכו לקלפי והצביעו ש"ס. 64 מנדטים ידעו שהם הולכים להצביע לגוש שאריה דרעי יהיה שר בכיר מאוד בממשלה הזאת. אנחנו לא סותמים את הפיות שלהם. אגב, גם החוק היום לא בדיוק אומר לא ככה. אז למה צריך לתקן? היות ויש אנשים שחשבים שיש אי-הבנות, מנסים לדייק לכאן ולכאן, אומרת הכנסת, אוקיי, יש לכם צדדים, משפטנים חושבים לכאן ולכאן, חוזרים למחוקק, אומר את דברו, מסביר את עצמו, וזהו זה. למה לא ללכת ליושב ראש ועדת הבחירות? האיש שהחליט אם יש קלון, אין קלון, לשמוע את דעתו. כי אני נבחר ציבור.
וכנבחר ציבור, המקום שלי להביא את רחשי ודעתו של הציבור, הוא דרך ספר החוקים, וכזה, ככה אני מתנהג. כן, אבל החוק מאוד מאוד ברור בחוק הזה, במקרה הזה, פונים אל יושב ראש ועדת הבחירות המרכזית, שקובע למעשה בשבטו כיושב ראש ועדת הבחירות, אני חושב ש-400,000 איש מצפים מאיתנו, אמירה הרבה יותר ברורה של נבחרי הציבור, וככה אנחנו עושים. או שאולי ידעתם שאם תלכו אל הערכאה השיפוטית, במקרה הזה יושב ראש ועדת הבחירות המרכזית, שהוא שופט עליון, השופט עמית, הוא היה אומר לכם שהעבירה שהוא עבר היא עבירה שיש עם הקלון, ואשר על כן איננו יכול להתמנות. תראה, כשהציבור שלח אותנו לכנסת, הוא אמר לנו, התפקיד שלכם זה לגוע בספר החוקים. זה התפקיד שלכם, זה הכנסת. היות וזה התפקיד שלי, ככה אני עשיתי. ואתה יודע מה? אני פה לכל כך הרבה אנשים שרוצים דברים ברורים. הרי אחריו ילכו לבגעת, ילכו לפה. אני לא יודע, אני יודע שיש משפטנים חושבים שבחוק כעת יש בעיה. אגב, משפטנים רבים חושבים שאין בעיה בחוק היום. זה לא, אין פה שחור ולבן. מי המשפטנים הרבים? הרבה דיברו על זה וכתבו על זה, גם הגיעו לבדות הכנסת. ובכל זאת אתם הולכים עם שולי ביטחון, אתה אומר. היות ויש אנשים שחושבים לא ככה, הולכים לחוק. אוקיי. אז עכשיו אתה יודע מה אמרת בגץ. אז אני רוצה לשאול אותך, אנחנו נתקדם מעלה לשלב הבא. החוק יעבור בשלב כזה או אחר. קריאה שנייה או שלישית, יוגשו עתירות לבגץ, כמובן. למה כמובן? אולי אותם אנשים יגידו, פעם אחת אחרי כנסת מחוקקת, נלך עם הרוב של העם. למה כמובן? כי היועץ המשפטי לממשלה וגם לכנסת אומר מדובר כאן בחוק פרסונלי, למרות שזה לא חוק פרסונלי. אולי היועץ לממשלה, הוא יועץ של הממשלה. ועוד ממליץ לכם, אתה יודע מה הוא יעשה? ללכת ולהכיל את החוק הזה מהכנסת הבאה. אבל אני לא מבין מאיפה אתה יודע מה הם יעשו. אולי הם יגידו, תקשיב, החוק עכשיו שונה, זה החוק. אגב, זאת אפשרות מאוד מאוד סבירה. אז בואו נלך עם זה. רגע, זאת אפשרות מאוד סבירה, ואנחנו פה בדיון. כי אנחנו מנסים להבין, כי היו עוד כמה הצעות שלכם במהלך הבחירות. ההצעה השנייה, האפשרות השנייה היא שבגץ יחליט שהחוק הזה לא יכול להחול. הוא יהיה, הוא לא יכול לחול. אני חוסך לא מכולם. לא יכול לחול בכנסת הנוכחית. יגיד לך, אתם צריכים לתקן אותו החל מהכנסת הבאה. אני חוסך את כל התחנות שאמרת, ואני אומר לך, בכנסת הזאת, אריה דר יהיה שר בכיר מאוד בממשלה. מה זה אומר? כולל הכל. מה כל זה מה אומר? שצריך. מה זה אומר? כולל כל מה שצריך. אם בגץ מבטל את החוק, הוא מבקש להחזיר כולל, את החוק בכנסת. אז הוא יחזור ויעבור. אני אומר, כולל הכל, כל מה שצריך, לא יהיה סתימת פיות ל-400... מה זה כולל בכל מה שצריך? כל מה שצריך. התיקון הזה זה אומר שגם יחול על פסקת התגברות על החוק הזה? אני דיברתי מאוד ברור. כל מה שצריך בשביל להביא את רצון העם לכדי ביצוע, יהיה. מה זה כל מה שצריך? כן, אני אתן לך דוגמאות. אם בית המשפט העליון פוסל את החוק הזה ודרעי לא יכול להתמנות, עילת הסבירות תבוטל? כל מה שצריך. עילת הסבירות אני לא נכנס לפרטים, אני אומר לך. אבל אמר את זה יושב ראש המפלגה שלך. אני מביא לך, תקשיב. אני שואל אותך. כותרת רחבה מאוד. בבקשה. כל מה שצריך בשביל להביא את רצון העם, אנחנו נעשה. כלומר, אתה לא מניחים אקדח, אתה מניחים תותח על השולחן. אני לא מניח כלום. אני מניח 400,000 איש כאן, ואומר להם, לא, אתה מניח את זה בפני שופטי בית המשפט. לא, ממש לא. אני אומר לאותם 400,000 איש, הרצון שלכם, אנחנו פה ליישם אותו. לא יהיו בודדים שימנעו מ-400,000 איש את המימוש הרצון שלהם. כלומר, יש בחירות ויש אוקיי. כנסת ויש רצונם. אז בוא נפרש את האמירה שלך עבור שופטי העליון. דעו לכם שגורלכם בידכם, תעשו כך, יהיה בסדר, לא יקרה שום דבר. תאשרו את החוק כמו שהוא, הכל יהיה טוב, לא יקרה כלום. לא תאשרו את החוק, אבוי לכם. זה הפרשנות שלך, ואני אפרש... אתה אומר כל מה שצריך, בוודאי שזו הפרשנות שלנו. בסדר גמור, ואני אומר, אני לא מדבר לבית המשפט, אני מדבר למי שבחר בנו, לעם, ל-64 מנדטים. להם אני אומר, שלחתם אותנו למשול, נעשה זה. אוקיי. כשר הדתות המיועד, כך עומדים לי באוזנייה. כך עומדים לי באוזנייה. תראה, קודם כל היה יפה שמביאים לך נתונים לא מדויקים. למה? אתה לא הולך להתמנות לשר לשירותי דת? לשירותי דת, כן. אולי זה היה, אולי פה הטעות. תראה, בשעס, אנחנו, באמת אני אומר, לא ביקשתי שום תפקיד ולא שום דבר. דברים מאוד ברורים. יש מועצת חכמים, יש יושב ראש התנועה. מה שהם יחליטו לכל חבר כנסת, נגיד תודה ונתפלל להשם לעשות את זה הכי טוב שיש. אני אסביר לך, לא רק שבשס לא מבקשים, גם בשס לא יודעים שום דבר מה שקורה. אני אומר, מה שההחלטה ש... הכל בידי המנהיג. יש, נכון, יש מנהיג לתנועה. אתה יודע מה? התנועה הכי מסודרת היום בכנסת, זה שס. בוודאי כשאדם אחד מחליט ואומר לכם מה לעשות ואומר לכם מה תהיו, בוודאי שתקם מסודר. בסוף יש מועצת רחמים ויחד עם יושב ראש התנועה, שיש להם אמון מלא ביושב ראש התנועה, איך אומרים? ולכן גם שס מתנהלת בצורה מסודרת. אין אצלנו תדרוכים, אחד נגיד השני, אין מחנות ואין סלוט. אין הדיקטטורה, אתה אומר. זה מסודר. ממש לא, זה לא דיקטטורה. יש סדר בתנועה, וכשיש יושב ראש, כך עם ניסיון ויכולת, גם כל חבר כנסת אומרים לנו, הלוואי היה לנו סדר כמו שיש בשס. טוב, אז תפרגן גם ליאיר לפיד, כי יש לו סדר דומה. עזוב, זה בדיחה, זה הרי בדיחה, מה יש עתיד?
למה? יש לו גם מועצת של אנשים. אתה משווה את יש עתיד לאריה דרעי? לא, בסדר, בסדר, בצורה. הוא בדיחה האיש הזה. בצורה. מה הניסיון שלו? איך נדלקת? מה הניסיון של האיש הזה? הצורה דומה. חוק אחד נורמלי שהוא הבהיר, למי הוא פונה? מה הוא מייצג? האיש של תקווה. אומר חבר הכנסת, אומר חבר הכנסת. 24 מנדטים בכנסת. כן, אבל הוא מייצג את כל ההפוך מהשכל הישר. הרי כולם יודעים שאם החרדים היו פוזלים לכיוון יאיר לפיד, היו מקבלים את דמרקר של היום, 22 אלף להברך שזה דמיונות, אדם איפה הביאו את זה, היו מקבלים את זה אמיתי, היו מקבלים את כל מה שהיו רוצים. פה אני לא מתווכח איתך, כי אם הייתם מסכימים, כנראה שזה היה קורה. זאת אומרת, זה אדם... הוא היה להעביר גם את חוק דרעי? אדם, כל מה שהיו מבקשים, תקשיב, אם היו באים ללפיד... הם אומרים שלא, אגב. אל תאמין להם, עזוב, בדברים האלה באמת... טוב, אוקיי, אני רוצה להתקדם לך הלאה, כי הפתיח שלי על האיחול שלך כשר לשירותי דת, אם וכאשר, היה ש... אין בעיה, לא, אף אחד לא יחתוך את זה ויגיד... כחבר כנסת מן המניין בקואליציה. בדיוק, מיכאל מלכיאלי אומר שהוא יהיה שר הדתות, לא נחתוך את זה ככה, אל תחתכו. אבל השאלה שלי היא כזו, כשאתה רואה את המהומות שהיו בסוף השבוע שעבר בירושלים, סביב הסיפור הזה של הטלפונים הסלולריים, וכשאתם אומרים, אנחנו נבטל את רפורמת הסלולר, יש לכם גם אחריות לתיבוק של האווירה הזאת? אין שום קשר בין אחד לשני. למה? יש קבוצה אנרכיסטית שצריך לטפל בה, ומשטרת ישראל צריכה לטפל בה, וביד קשה. הם לא קבוצה שמייצגים אף אדם חרדי. אני לא מכיר רבנים שהולכים איתם. אין דבר כזה. האמירות שלכם, נציגי הציבור, לא מלבים אותם? מה, האמירות הגינוי שלנו, אחת מהשמיות מלבים אותם? לא, אמירות נגד חוק הסלולר. מה הקשר? זה לא קשר, רגע, לא. יש פה חוסר מידע, סליחה. אין שום קשר בין חוק הסלולר למה שקורה שם באלימות. חוק הסלולר זה אנחנו מבקשים שיהיה אפשרות למי שרוצה טלפון כשר לא לפגוע בו. שם יש קבוצה אנרכיסטית. היא לא קבוצה שמייצגת אף אחד. שמי שמוכר טלפון כשר, אנחנו נפגע בו. לא, זה הייתה בקשה שלנו. אבל אתה מבין איך הדברים נתפרשים בהמון. אף אחד לא... תקשיב. הרי בסוף זה שאלה מהותית. ההסתה מגיעה מיאיר לפיד, שעושה את הכל חבילה. הוא שולח אותם. הוא ההסתה. הרי חמש דקות אחרי שזה קרה... הם עובדים בשירותו של יאיר לפיד, אני רוצה להגיד. אנשים שמרביצים למי שמוכר טלפונים לא כשרים. אנשים שמזיקים לציבור החרדי זה ליברמן, לפיד ואותם אנשים. כן. בואו נשים רגע... אני קורא למשטרה, תתפסו אותם. תטפלו בהם. גם ראש הממשלה קורא, תתפסו אותם. אגב, למי מזיקים? מי גר שם באזור שסובל מפקקים נוראים ומאשן של שריפות? הציבור החרדי. הם שליחים שלנו. אוקיי. להוריד את זה. אגב, יש כמות רציחות גדולה מאוד שהיה בשנה האחרונה. אני קראתי לפיד לגנות את החילונים שרצחו, אני פעם עשיתי הכללה, בגלל שיש לו זקן ואין כיפה שחורה, בגלל שחרדים מתנהגים. אוקיי, אני רוצה אבל לשאול אותך ברמה המהותית, כי בסוף זה עניין מהותי, אולי אתה תגיד שהדברים לא קשורים, אני רואה את זה קצת אחרת. מה מפריע לכם שאדם שיש לו מספר כשר, יוכל לקחת את המספר הזה ולנייד אותו, ולהכניס את הסים הזה לתוך טלפון לא קשר. מה כל כך... הרי בסוף זה בדלת המוטב של האיש. מה שהוא עושה עם הטלפון שלו. כל אדם שרוצה לקנות טלפון לא קשר, או מה שלא שייך לקומה הקשרה, זכותו בידו, לא מנוע מאדם כלום. כולם היום מבינים, אגב, בעולם הרבה יותר מתקדמים מישראל, שבטלפונים היום עם הניוד לכל מקום, והגעה של נוער לכל מקום, לא עושה טוב לאף אחד. לא מבחינה דתית, ודאי מבחינה דתית, לא רק. מבחינה של משפחה, משפחה של אנשים לאן ידרדו מהפלאפון. יש קבוצה אמיצה, שלקחה אחריות על עצמה, שאומרת, אנחנו רוצים בציבור שלנו שיהיה הגנה. וכולם מבינים שהמילה הגנה על פלאפון זה הגנה אמיתית, כי המקום הזה הוא מסוכן. במתן כהנה, מתוך רצון פוליטי... יועז אנדל. וכהנה, זה קבוצת אנשים שהזיקה לכל דבר שקשור לציבור החרדי. Yeah. מתוך רצון פוליטי להפעיל עלינו לחץ להיכנס לקואליציה הזויה של בנט. אמר, אני אגע במקומות הרגישים שלהם, וככה יהיה להם לחץ ציבורי. זה המקום. אתה יודע מה הייתה הדרישה? הדרישה הייתה שאנשים שיוכלו להחזיק במספר קשר, ובכל זאת יוכלו להחליט מה הוא מפריע במספר הזה. מה מפריע לאותם אנשים לקנות טלפון לא קשר? אבל הם רוצים את המספר הקשר. לא, אבל לא זה הדיון. זה עניין, זה סמל סטטוס מגיע עם 057 או 05 משהו ו7, בסופו של דבר אומרים, אוקיי, אתה חלק מאיתנו, אתה לא חלק מאיתנו. אם יש חברה... ויש אנשים שאומרים, בוא נה, זה לא קובע אותי. אם אני מתלבש ושם פלאפון כשר... אם יש חברה שמרצונה... אני אמרתי למישהו, אל תלך עם 7 פלאפונים? לא, זה לא נכון. הוא ניסה להפעיל לחץ פוליטי. מי שירצה להישאר בטלפון הכשר, זה מה שצריך להגיד לך, חבר הכנסת מלכיאל, יישאר בטלפון הכשר. לא. הוא לא יעבור, מכיוון שכמו שאמרת, הוא החליט. אנחנו החלטנו. אז למה בכלל צריך... לא מנענו מאף אדם לקנות טלפון מה שהוא רוצה. יועז אנדל ניסה להתערב בתכנים של הציבור החרדי, ברוך השם הוא בבית. בוא ננסה לדבר איתך על עוד נושא נוסף. אני יודע שאתה לא קשור למשא ומתן הקואליציוני, ובכל זאת, אתם בש"ס מטילים וטו על כל מינוי רבני הערים, רבנים ראשיים לישראל, שאתם היחידים שמחליטים, והנה מגיעים להסכמות עם הציונות הדתית, יהדות התורה נשארת בחוץ. היות וזה נושאים שקשורים למסע ומתן,
מהמסע ומתן של שס, מאיתנו לא יוצא אף שורה ואף מילה. ואני שואל את דעתו של חבר הכנסת מלכאלי, חבר המפלגה. ולכן... נכון לנהוג ככה בשותפות וביהדות התורה? היות ודעתי, כן, היא קשורה גם למסע ומתן הקואליציוני. כלומר, הדנים האלה, דברים האלה דנים בהם במסע ומתן, בסוף יהיה מסמך שכולם יקראו מה כתוב שם. אוקיי. יקראו מה יהיה כתוב שם. אין מסמכים סודיים, הכל מוגש לשולחן של הכנסת. חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי משס, תודה רבה לך. תודה לכם. טוב, בינתיים... הוועדות המשיכו לעבוד היום. כן, ממשיכות לעבוד הוועדות. גם ממש בשעה כזו, בשעה 3 מתכנסות הוועדות שוב כאן. כן, זה נכון. אנחנו עכשיו, בואו נראה קטע מתוך הוועדה המיוחדת שעוסקת בחוק פקודת המשטרה, המכונה חוק בן גבירינה. אבל שמעתי ברוב קשב את הערות הייעוץ המשפטי, גם לכנסת, גם לממשלה, ולכן לדוגמה העניין הזה של העמדה לדין, שלא דיברנו על זה כמעט, אבל זה נושא שאני שמעתי, קיבלתי, ובהחלט, בהחלט, בהחלט שינינו. אמרתי, ואני אומר את זה עוד פעם, על מדיניות... זה הסיפור כאן. השר, יש לו את האחריות, צריכה להיות לו גם את הסמכות. יש כל מיני פרשנויות על התייעצות. שמע זה לשמוע. אני אשמע, אשמע ברוב קשב את דברי היועץ המשפטי, היועצת המשפטית לממשלה. ייתן לה משקל, אבל בסוף, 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 מי שצריך להחליט ולקבוע זה הדרג המדיני. יותר מדי שנים. יותר מדי שנים יש לנו... אבל זה לא הדרג המדיני. טוב עבור במדינת ישראל. יותר מדי שנים יש לנו פשוט אובדן שליטה בנגב, אובדן שליטה בגליל, במצב של הביטחון, כן, הוועדה למעשה מתכנסת לדון כדי לאשר את החוק לקריאה הראשונה. היום יניר נוסח חדש שמביא איתמר בן גביר, נוסח מאוד בעייתי לפי הייעוץ המשפטי לממשלה. אגב, גם הם מביאים נוסח אחר או מתייחסים בצורה כזו אחרת לדברים. נמצאות איתנו שתיים, כאן איתנו חברת הכנסת טלי גוטליב, הליכוד, שלום לך. שלום. ונועה שפיגל, הארץ, כתבת פרלמנטרית. ברשותך, חברת הכנסת גוטליב, נתחיל עם נועה קצת להבין מה קורה שם עכשיו, ופחות או יותר, ממשיכים לדבר, להכין את החוק? כן, מה שקרה זה שהיום בבוקר בעצם, ממש בשעות הבוקר המאוד מוקדמות, הגיעה הצעת הנוסח החדשה של בן גביר, שהייתה אמורה לתקן את הנוסח של הקודם של הוועדה. אבל לא רק שהיא לא תקנה, היא הוסיפה דברים. מצד אחד היא כאילו ריקחה, היא כן הקשיבה שם לייעוץ המשפטי של הכנסת, לדוגמה שרצה להבהיר שהמפכ"ל הוא זה המפקח הכללי של המשטרה, והוא זה שאחראי על המשטרה. ומצד השני, היא הוסיפה שם עיזים שלא היו קודם לכן, כמו לדוגמה הזה, שהשר יהיה מעורב גם במשך החקירות. עכשיו בא הייעוץ המשפטי לממשלה, קרא, בקושי הספיק, אני חושבת שהם קיבלו את זה אולי בלילה, אבל כאילו אנחנו מדברים לקראת השעה 7 בבוקר. הייעוץ המשפטי לממשלה לא מצליח לעשות עבודה כמו שצריך, אבל כן מצליח לראות בהצעת חוק, שבעצם מה שהם אומרים זה פחות או יותר מה שהיה שם מקודם, אולי ריקחו בנקודות מסוימות, אבל בפועל החשש הגדול מפני פוליטיזציה של המערכת המשטרתית זה עדיין חשש שעומד בעינו. יש עדיין דיבורים בתוך הצעת חוק הזאת על מעורבות מאוד גדולה של השר בהרבה מאוד דברים. הם אומרים לדוגמה דבר כזה, אומרים אוקיי, כתוב שם כאילו הורידו את הסעיף שהשר יכול, זאת אומרת שהמדיניות שלו תהיה יותר כללית על התוויית חקירות וכאלה, אבל עדיין יש לו נגיעה בתוך התקציב. אז מה בעצם קורה פה? השר יכול על ידי התקציב להתערב בתוך הממשלה, בתוך המשטרה, במה שם כסף. ובעניין נועה המדיניות, הוא ישמע, כך כתוב לפי נוסח החוק, את המפכ"ל ואת הייעוץ המשפטי, אבל בסוף שאומרים ישמע, זה אני שמעתי, ואני אעשה עם זה מה שאני רוצה. בסוף, בסוף, מה זה שמעתי? אני שמעתי ואני מחליט. זה כאילו נתנו איזשהו משהו ליועמ"ש, אבל בסוף היועמ"ש בעיקרון היה זה שכן מתווה בצורה מסוימת. יש פה את המדיניות של השר, וזה גם אומרים בייעוץ המשפטי, צריך שהמדיניות תהיה ברורה וכולי. אבל הפחד שלהם היא שהמדיניות הזאת תחלחל לתוך המשטרה ותעשה את הדברים פוליטיים. לדוגמה, אנחנו תכף נדבר פה עם חברת הכנסת גוטליב. כן, אם תרשי לי להשיב כמובן, כן. אני לא בדיון. חברת הכנסת גוטליב. אני רוצה לשאול אותך. איזה יופי, רוצים שאני אזכיר לכם מושכלות יסוד? רגע, רגע, רגע. היי, עוד לפני. עוד לפני השאלה. לא, רגע, אני חייבת לומר לך משהו שכדי להזכיר לך. בוא נתכנס למושכלות יסוד. אתם יודעים שמשטרת ישראל
היא זרוע ארוכה של הרשות המבצעת. ממילא היא עומדת תחת הממשלה. זה לא רשות שעומדת בפני עצמה, יש רשות מחוקקת, רשות מבצעת, רשות שופטת. רשות אכיפת החוק שייכת לרשות המבצעת, ולכן פקודת המשטרה שירשנו עוד מהמשטר המנדטורי, ממילא קובעת שהמשטרה כפופה לשר. מה אתם כל כך חוששים? מפני מה? מי זה אנחנו? רגע, אתם כמייצגי ציבור. אז אם כך. אתם כמייצגי ציבור, כן. אם כך, למה היית אומר בן גביר מתקפל? אני אומר לך, קודם כל בעיניי הוא לא מתקפל, בעיניי הוא גם לא היה צריך לרקח את החוק, אבל זה בסדר גמור, כיוון שממילא אני סבורה שהשר מתווה מדיניות ויתווה מדיניות, כי המשטרה היא ממילא בתחום אחריותו, ולכן הוא גם צריך לקבוע תיעדוף של חקירות, ואיך נכון ומה נכון להשקיע, וגם תיעדוף של תקציבים, כי אנחנו מופקדים על קופה ציבורית, ובתור שכאלה כל שר אמור להיות אחראי על המשרד שלו, ובכלל זה על משטרת ישראל. ואני אומר לכם דבר כזה, זה לא פוליטיזציה של המשטרה, כי אם כבר יש פוליטיזציה, אם כבר אתם כנים עם עצמכם, אם הייתה כאן איכשהו אלמנטים של אלמנטים פוליטיים בתוך משטרת ישראל, הייתה כאן רדיפה פוליטית איומה כנגד הימין. רק בשבועיים האחרונים אנחנו מתוודעים לזוועה של זוועות, של רדיפה פוליטית, שאני אמרתי אותה אגב כבר שנתיים שלוש לפחות, כשאנחנו רואים רגולטורית של משרד התקשורת שנמצאת באולם בית משפט מחוזי, מסרבת לספר את זה לתובעת תירוש, כי היא לא סומכת על התובעת תירוש. אגב, אני יכולה להבין אותה בעניין הזה, בוודאי, ואומרת על חקירת משטרה שרשלנית, מגמתית, פוגענית, שחותרת תחת הגעה לחקר האמת. אז אם כבר יש, עכשיו אני רק אומרת לכם עוד דבר אחד חשוב, נשאלתי חדשות לבקרים על העניין הזה, אולי יחקרו דווקא פעילי שמאל ולא פעילי ימין. היום אני יודעת לומר לכם שאת מי שחוקרים זה פעילי ימין ולא פעילי שמאל, ולא את המביישים, את חיילי צה"ל, ארגון בצלם. ובכל זאת, בהצעת החוק, השאלה היא, נכון, הוא השר, הוא הדמות המבצעת. הוא הדמות המבצעת, אבל גם הוא איש פוליטי, ואיש פוליטי, השאלה אם הוא יכול... וואו, לא הבנתי, אבל הרשות המבצעת היא גוף פוליטי. לתעדף חקירות. אני רוצה להסביר, הוא לא מתעדף. למה זה רוצה להיות בסמכות ראש המפכ"ל לתעדף חקירות? רק אני רוצה להסביר לכם דבר כזה, המפכ"ל הוא לא עומד לבדו, המשטרה היא לא הבית הפרטי שלו, נכון? בסופו של דבר, שרים מתווים מדיניות למשרדים. בין אם זה שר החינוך, הוא מתווה מדיניות למשרד החינוך. הוא יכול לעשות את זה ככה, יכול לעשות את זה אחרת. ובואו אני אומר, עכשיו אני חייבת לומר לכם, בעניין הזה של חקירות, הרי הוא לא מתכוון להתערב לחקירות משטרה, זה בכלל לא שם. לתעדף חקירות, אני אתן לך דוגמה, מה זה תיעדוף חקירות, אם אתה כבר שואל אותי, כן. ומה זה תיעדוף תקציבים? לצורך מלחמה, לדוגמה, ועלת ההרתעה בדרום. כן, יש לי איזשהו עניין מגוחך עם חקירות, בתור פליליסטית, אני אומרת לכם, שיטור יתר בכל מה שקשור לדברים שמשטרת ישראל לא צריכה לקחת בהם, להשקיע בהם כסף, לדוגמה. אתה שואל אותי, כל מה ש... לא, מה פתאום? אני אומרת על סמים, ועל סמים קלים, לא צריך פשיטות על מועדונים, מספיק עם הדבר הזה, זה מגוחך ולא מכבד לא אותי ולא אתכם, ולא את אף אחד, ובטח לא לבוא אל בן אדם הביתה, אסמך מידע מודיעיני, כי כבר יש לו שלוש פעמים כנסות בעבירות סמים. אתם צריכים להבין משהו אחד שצריך להיות פה על השולחן, אנחנו שוחרי צדק, שוחרי זכויות אדם, שוחרי ביטחון אישי, שוחרי ביטחון מדינת ישראל, אין לנו כוונה לשחק עם האלמנטים החשובים הללו. כן, לשר ממילא המפכ"ל והמשטרה כפופה לו והמינויים כפופים לו, וכך צריך להיות, וזה בסדר שהתעדוף יהיה בהתאם למה שנכון יותר בזמן נתון. חלוקה של כוח אדם. אחד אחורה. היה ואת צודקת. בסדר גמור. אני צודקת. אני צודקת, אני פשוט מכירה את המשטרה. אני מכירה את המשטרה, ובית אני מכירה את ההגדרות של הרשויות. כל מי שמעשן ג'וינט במסיבה. אוי ואבוי, ברור שלא. לא רק במסיבה, גם לא בבית שלו, ולא בכלל. ולו דעתי תשמע, עבירת החזקת סם לצריכה עצמית תימחק שלשום מספר החוקים. מספיק. אני לא בטוחה שלא. אז קודם כל אנחנו רשמנו, ואנחנו בטח נבדוק את זה. לא, אני לא מסכימה איתך. ונראה אם החקיקות של שרן השכל על קנאביס רפואי יגיעו גם אליכם. אני לא צריכה קנאביס רפואי, זה פשוט צריך להיות, זה צריך החזקת סם לצריכה עצמית, רבותיי. לא צריך להיות חלק מספר החוקים. אל תזרקי דברים שיכולים לעשות ללינקים, כי את לא תגברי עם השאלה. צריכה להיות מבוטלת בספר החוקים, מה שאדם עושה, רגע, תן לי להשלים את המשפט. זה חשוב, כי יש פה מחלוקת מול יהדות התורה. אני רוצה לומר לכם, זה לא עניין של אתם, כי לא משנה לי אם תהיו בעדי או לא תהיו בעדי, זה נוגע לי קצה הנעל. אני, מה שחשוב לי, זה שמה שלא, כדי שתבינו משהו, אני לא מונעת מזה שתחבבו אותי, אני מונעת מדבר אחד, מטובת האזרחים שלי, ואני בעד למנוע שיטור יתר. מה שאדם עושה בדלת אמותיו זה שלו. אם אנחנו נבין את זה באמת, אז אנחנו לא נעודד כניסת שוטרים לבית שלכם סתם. אנחנו לא נעודד חיפושים סתם, לא נעודד צווי חיפוש. חדירה לצורך, חדירה לחומר מחשב, חדירה לפלאפונים. בואי נחזור צעד אחד אחורה ולשאלה. וזה אגב עניין של מדיניות השר. בואי ניתן לנועה להשיב, בבקשה. שאלה מקורית שלי. רוצה להוריד את השיטור יתר, אומרת גם ככה לשר יש סמכות על המשטרה, וגם ככה הדרג המדיני הוא דרג פוליטי, הכל טוב ויפה. למה?
לעשות את החקיקה הזאת? האם את מרגישה בסדר עם זה שהחקיקה הזאת, בניגוד לכל עצה אפשרית, קורית במהירות סי, בחקיקה פרטית, עם פטור מחובת הנחה, שלא מספיקים לדון כשאומרים לחברי הכנסת עצמם, נכון שהם האופוזיציה? הנקודה הוברה. הבנתי, אז בואו, תנו לי רגע, בואו, תנו לי להשיב. בתור מי שמכירה הליכי חקיקה, אני יכולה להגיד לך שיש משהו שמאפיין הליך חקיקה, זה איטיות, סחבת, מקוממת ומעצבנת, שנתקעת בתוך מדפי הוועדות השונות, מדפי הייעוץ המשפטי של הכנסת, ואני פה אומרת לך שאני בעד חקיקה עניינית, והבזק לא הופך את זה לטוב פחות או טוב יותר, כי אני אסביר לך למה. שואת, ב-40, יותר, ב-72 שעות האחרונות, אפילו יותר, אני לא לוקחת את שישי שבת בחשבון, אלא רביעי, חמישי וראשון ושני, אנחנו יושבים 10 שעות, שעות ארוכות בוועדות, מקשיבים בקשב רב להסתייגויות, שזה, כבר צחקתי, עברתי בדיחות פרטיות שזה F1, F2, F3, F4. כן. יש להם 4 גרסאות שונות, כל חבר כנסת חוזר על עצמו, בערך 50 פעם אותו דבר, אתה יכול לספר את כיפה אדומה, אתה יכול להקריא את ההגדה של פסח, בזמן שקצוב לך, בין זה לבין הסתייגויות, אין כלום ושום דבר. זה לא טריק שלהם. ואני, לא משנה, אני רק אומרת לך, וזה לא משנה אם זה לא טריק שלהם, אני אומרת את זה אגב גם לאנשי ימין, ותתפוס אותי במילה, בסופו של דבר, הזמן שלי, הציבור משלם עליו, ואני אמורה לעשות בו דברים ענייניים, והפיליבסטר כשיטה יכולה להיות הגיונית, ובלבד שזה משרת את המטרה. אם זה הסתייגות... לא, רגע, להקשיב, לא, אני חייבת להגיד לך משהו, זה ממש לא תוקע את החקיקה. חברת הכנסת גוטליב, את לא היית כאן בכנסת הקודמת. רגע, אני רוצה... חברייך, מה שהם עשו כאן, אני רוצה להסביר. ואגב, כרגע אין ממש פיליבסטר. אני חייבת לומר לך, אני אומרת את דעתי, זה לא משנה לי אם בכנסת הקודמת היה כך או אחרת. בכנסת הקודמת כל המטרה הייתה... לא קשה כל הזמן לצאת נגד הסיעה שלך. חס וחלילה, אני לא נוצאת נגד הסיעה שלי. הסיעה שלי מוטטה, הסיעה שלי ברוב גדולתה מוטטה שלטון של שישה. חברת הכנסת, אבל עם עניין, עם עניין. אנחנו רוצים להראות לך ולצופים שלנו עוד אירוע שקרה היום במהלך הדיונים לקראת ההצבעה בחוק התפלגות חברי הכנסת. ראש הממשלה יוצא יאיר לפיד, כך הוא מדבר, הנה. לקואליציה הנכנסת יש סיסמה חדשה, תקפצו לנו. אני לא יודע אם אתם עוקבים אחרי זה. חברי כנסת, שרים לעתיד, כמובן, השופרות בתקשורת, ברשתות. חברת הכנסת גוטליב, כולם רצים עם זה, תקפצו לנו. חברת הכנסת גוטליב, אני מבקש, אנא תאפשרו לראש הממשלה לדבר. כל צעקה מוכיחה את מה שאני אומר. בטוויטר, אשטג, תקפצו לנו, באינסטגרם, תקפצו לנו בסטורי. זה מה שהממשלה החדשה אומרת לאזרחי ישראל. זו הסיסמה שלהם, זו הגישה שלהם, שנקפוץ להם. ואז יש בחירות, והם אומרים לך בדיוק את אותו דבר. טוב. מרשה לי להגיב? כן, בבקשה. תראו, קודם כל, התחושה קשה שאדם כזה, הוא ראש ממשלה בישראל, אדם כזה, שזה סגנון הדיבור שלו, וזה סגנון ההתנהלות שלו, ניהל את מדינת ישראל, כאילו לקחו איזה ילד בכיתה, והפכו אותו לראש ממשלה. אתם יודעים, אם תבדקו את הדברים, וזה מה שגם אמרתי לו במליאה, אף אחד בליכוד לא אמר את המילים תקפצו לי, תקפצו לנו, או כל מילים שמתחרזות עם הדבר הזה. ולכן עומד ראש ממשלה מכהן ומשקר את עם ישראל, ומכל הדברים שהוא רוצה או צריך לומר... אופיר כץ אמר, אתם לא תספרו, אנחנו לא סופרים אתכם. אין, זה בסדר, זה לא תקפצו לנו, תקשיבו טוב. תקפצו לנו, אמר חברי יהדות התורה. סליחה, כשהוא מדבר על הליכוד ואומר, כך במליאה, פעם אחר פעם אחר פעם, הפתוס המגוחת הזה. אבל תקשיבו, תקפצו לנו ולא סופרו כמעט אותו דבר. אני לא מסכימה איתך, זה גם לא מתאים לך, כי יש הבדל בין אמירה אחת של אופיר, בהקשר מאוד מאוד מסוים, אנחנו לא סופרים אתכם. מפה לומר רק שהם ידרסו את השמאל. רק אמר שידרסו את השמאל. רק, רגע, תקשיבי מה אומר לך כאן ראש ממשלה, עומד ומשקר, על מה את מדברת? עומד ראש ממשלה, רק ש... חבר כנסת, חברך לסיעה, חברתי, אמר שכשהם יעלו בשלטון, ידרסו את השמאל. קודם כל, אני חייבת לומר לך, לא באיזה הקשר זה נאמר, אני יכולה להגיד לך דבר אחד על דודי אמסלם ועל האופוזיציה בכלל. אנחנו פגעו בנו אנושות. חתמו על הסכם גז תוך התעלמות טוטלית מכוונת, בכוונת מכוון תחת מה שנקרא פיקוחה של היועמ"שית, לא הביאו הסכם גז שיש בו ויתור על מים טריטוריאליים להחלטה של הכנסת, כי יאיר לפיד, הראש הממשלה הזה, חושב שאנחנו לא מספיק רציניים, שאנחנו לא מספיק רציניים כדי להביא ולהתחשב בדעתנו. אז בכל הכבוד, ככה, באף מדינה, אני לא רוצה לחשוב אפילו לשנייה שהוא מופקד על ביטחוננו או על ביטחון מדינת ישראל, או בכלל יש בו משהו שמכבד את המעמד הזה להיות ראש הממשלה. תודה רבה, אנחנו עוברים לראות את ישיבת הסיעה של המחנה הממלכתי. תודה רבה. שר הביטחון, בני גנץ. תודה רבה לכם.
צהריים טובים. אי אפשר להתחיל בישיבת עשייה בלי להגיד מברוק לאיתן, שוסטר וגידון שהגשימו אתמול חלום וראו את מסי מניב גביע. סוורטה חברים. אפשר בכל זאת ללמוד משהו ממסי. הוא זכה בגביע העולם אחרי 5 מונדיאלים. אז אנחנו אולי נצטרך להגיע לבחירות השישיות, אבל עם הרבה עבודה אני בטוח שנוכל להגיע גם לניצחונות פוליטיים. חברים, אם אנחנו עוסקים בסללומים ובכדורגל וזיגזוגים, נראה שאלו גם מנת חלקנו בפוליטיקה. פעם נתניהו היה אומר על אבו מאזן והנהגה הפלסטינית שמדברים שלום באנגלית ומלבים טרור בערבית. לי נראה שהוא אימץ חלק מהשיטה. נתניהו באנגלית אומר לאל הרבייה שלא מסר את הסמכויות ביהודה ושומרון, או כפי שהוא הדגיש, הגדה המערבית. נתניהו בעברית אומר, נתניהו בעברית חותם הסכם קואליציוני שבו נקבע כי השר במשרד הביטחון יקבל אחריות מלאה על שטחי הפעולה של מטפש והמנהל האזרחי בתאום ובכפוף לאישור ראש הממשלה. כלומר, לא בכפיפות לשר הביטחון. זאת ועוד, לצורך ניהול ויישום הפעילות שבאחריות השר, השר הנוסף במשרד הביטחון, תוקם במשרד הביטחון מנהלת כיחידת סמך עצמאית. נתניהו גם אומר באנגלית, לא נפגע בזכויות המיעוטים, ובעברית הוא מתחייב על פסקת התגברות ברוב של 61 שתדרוס את ההגנה היחידה על המיעוטים בישראל. באנגלית הוא אומר שלא יפגע באוכלוסיית הלהט"ב ובהסכמים הקואליציוניים. בשחור על גבי לבן בעברית הוא מעביר את היחידה לתוכניות חיצוניות במשרד החינוך לדאבי מעוז, ואת אגף לתרבות יהודית ממשרד החינוך למשרד למשימות לאומיות של חברת הכנסת אורית סטרוק. בקיצור, נתניהו מדבר באחריות ומתנהל בחוסר, מדבר באחריות באנגלית, אבל מתנהל בחוסר אחריות בעברית. אני פחות מודאג ממה יגידו בהכרח בעולם, אבל אני מאוד מודאג ממה ירגישו פה אזרחי ישראל. אני מודאג מביטחוננו, מהכלכלה שלנו, מחופש הפרט. בהקשר הזה, קראתי את מאמר המערכת של הניו יורק טיימס, ולמרות שאני מזדהה עם רבים מהדברים שנכתבו שם, אני מבקש להדגיש שאין מקום להתערבות חיצונית בענייניה הפנימיים והמשטרים של מדינת ישראל, גם לא של ידידתנו הטובה ביותר, וכך אני בטוח שגם יהיה. אני מבטיח כאן, בשם המחנה הממלכתי לנתניהו, שכל פעם שתקדם סוגיה שתשרת את אזרחי ישראל, אם זה יהיה בתחום הביטחוני, הכלכלי או בכל נושא אחר, תמצא בנו אנשים שיכולים לתמוך ברעיונות האלה. גם אם שותפיך יתנגדו, אנחנו נצביע לפי העניין ולפי האינטרס הציבורי. נתניהו, באחד הרעיונות, באנגלית כמובן, אמרת, אני אמשול ואנהיג ואנווט את הממשלה הזו. המפלגות האחרות מצטרפות אליי, אני לא מצטרף אליהן. עשה זאת גם בעברית. אתה צריך להרכיב את הממשלה, ניצחת בבחירות. אין צורך לפרק על הדרך את צה"ל, המשטרה ובתי המשפט, משרד החינוך והתרבות, משרד החינוך, משרד התרבות והספורט. אין צורך במכירת החיסול הזו שמתבצעת כאן בקומות שמעלינו. תודה רבה. חג שמח. חג שמח. חברת התפתחה לקדם בצעת חוק להחלת ריבונות בבקעת הירדן, האם זה בתיאום איתך, האם אתה מתכוון להצביע בעד כשזה יגיע תכף למליאה? אני רואה בכל תרחיש עתידית בקעת הירדן חלק ממדינת ישראל. אנחנו נדון על הדרכים הנכונות לקדם את העניין הזה גם בתהליכים בכנסת ובממשלה ובאזור בכלל. אין ספק שבקעת הירדן היא הגבול המדיני והביטחוני ההכרחי של מדינת ישראל. תומך בריבונות? אמרתי, כשנדון בזה, כשנדון. תודה רבה, שמח. האם שר המשפטים
כן, שר הביטחון, ידונו בריבונות, מצטרף אלינו עכשיו שר החקלאות, חבר הכנסת גם, ישראל ביתנו, עודד פורר, שלום. אהלן, שלום, צהריים טובים. אפרופו בני גנץ, אומר יושב ראש המפלגה שלך וגם חברת מפלגתך, השבוע שבני גנץ בדרכו לממשלת נתניהו. מאיפה המידע הזה? אני חושב שאם תדברו עם חברי הכנסת מסיעת כחול לבן, סליחה, מחנה הממלכתי. אם תדברו עם חברי הכנסת האלה במסדרון, אתם תקבלו בדיוק את, את אותו הרושם. אני... שמה, שהם נכנסים לרוצים להיכנס לממשלה? אני לא יודע, עוד פעם, שום דבר לא יקרה בתקופה הקרובה, עד שנתניהו לא יעביר את חבילת החוקים שמחלצת אותו מהאיום המשפטי. ברגע שהוא יחולץ מהאיום המשפטי, אז הוא ייתן את הביתה הכי יפה שראיתם אחרי המונדיאל, לשותפים, לחלק מהשותפים שלו, כדי להכניס את גנץ ולייצר את מה שתמיד הוא אוהב לייצר, את הרצון הזה שלא לעשות כלום, ותמיד יש לו את מי להאשים. זאת אומרת, אם הוא לא יעשה משהו ימני, הוא יאשים את, את, את אלה, אם הוא לא יעשה משהו מהשמאל, הוא יאשים את אלה. אבל, אתה אומר חבילת החוקים שתחלץ אותו, איזה עוד חוקים? כי הארבעה חוקים האלה הם לא בהכרח... הם לא קשורים אליו באופן ישיר. הראשון, אחד מהחוקים... של דרי? שצפוי לעבור, בוודאי יש קשור אליו באופן ישיר. הרי הוא ישפיע מאוד על הסדר הטיעון שאליו נתניהו חותר. אני... נזכיר, ההסדר טיעון, אם יגיע להסדר טיעון... אם יגיע להסדר טיעון, ובהסדר טיעון יהיה כתוב מאסר על תנאי, אז חזקה עליו שיגיד, אין פה קלון, ואפשר יהיה גם לעשות את ההסדר טיעון בצורה כזו שהוא בלי קלון, והוא יבוא גם כמגן מערכת המשפט, עכשיו שכל חבריו בסיעת הליכוד עם הפנטזיות המשפטיות שלהם, הוא יגיד, הנה, אני שומר עליכם, ולכן תנו לי הסדר טיעון מקל. אני חייב לומר, כולם מסתובבים בחרדות, אני לא כל כך חרד ממה שהממשלה הזאת תעשה, אני הרבה יותר חרד ממה שהיא לא תעשה, כי היא לא תעשה כלום. הם לא יצליחו לפעול כמעט בשום נתיב, הם פיצלו את המשרדים. בכורה מרה. לא יעשו נזק מבחינתכם. לא, כי בתוך הפיצול הזה, עצם אי העשייה יעשה נזק. איפה הם כן יעשו נזק? הם יעשו נזק בחקיקה, והם יעשו נזק בתקצוב. אנחנו רואים כבר בחבילת התקצוב שהולכת לכיוון המפלגות החרדיות, היא כזאת ששם הם יעשו, ומאותו רגע עצם אי העשייה האחרת שתאזן את זה, תוביל לכך שאוכלוסייה של מקבלי הקצבאות הלך ותגדל, שאוכלוסייה של הילדים שלא לומדים... אז אתה צריך להיות חרד לשיטתך. כן, אבל אני לא מתרגש מהאיומים וה... אבי מעוז, אתה לא חרד מזה? עוד פעם, אני חושב שגם פה, תשים לב כמה רשויות לזהות יהודית הקימו, צפויים להקים בממשלה הבאה, אני לא יודע, יש להם כנראה לכל חברי הממשלה הצפויה וחברי הקואליציה איזושהי בעיה עם הזהות שלהם, כי הם כל כך הרבה משרדים שיעסקו בזהות שלהם ובזהות היהודית שלהם. אז אני אומר, אתה אומר את זה בישיבות יכולות, הסיעה, כי נדמה שחברך המפלגה מאוד חרדים מהעניין, זה לא סתם יכולות, שאלתי. אני לא מפחד משום דבר חוץ מאבינו שבשמיים. בסופו של דבר, אני אומר לך בצורה הכי ברורה, יכולת העשייה והביצוע של הממשלה הזאת, לפחות מהניסיון שאני למד לפי יכולות הביצוע של הרבה מאוד מממשלות נתניהו, תהיה נמוכה מאוד. יחד עם זאת, ברור לחלוטין שהם הולכים לקדם כמה דברים שמהם אנחנו צריכים בהחלט להילחם בהם ולאסור אותם, כי המשמעות שלהם תהיה קשה מאוד לעתיד המדינה ולכלכלה הישראלית. מה הקו האדום שלכם? מה הדברים שעליהם אתם הולכים לעמד על הרגליים האחוריות? כי עד כה שמענו שאתה לא מתרגש כל כך ממה שהולך לקרות. זה שאני לא מתרגש לא אומר שאני לא הולך לעמוד על הרגליים האחוריות, ולא אומר שזה לא קו אדום, ולא אומר שאני לא הולך להילחם על זה. מה הדברים? אני רק אומר, ההסתובבות הזאת, כאילו מישהו מפחד מהם, אני לא מפחד מהם, ואני לא הפרייר שלהם, ואני לא הולך לשבת פה ולהגיד להם, תמשיכו לספר או לנסות להוביל למצב שבו חלק מהאוכלוסייה תעבוד וחלק מהאוכלוסייה לא תעבוד. לדברים האלה בוודאי שאנחנו לא נאפשר ונלחם עליהם. אני גם אומר, אני לא כל כך חושש, כי אני יודע שציבור גדול מאחורינו, אגב, גם ציבור שהצביע לאותם אלה שכל הזמן יספרו לנו, נבחרנו, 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 גם אותם אלה שהצביעו לליכוד, לא רוצים לראות מדינה שבה חצי מהעם משרת בצבא ומשלם מיסים, וחצי מהעם יושב בישיבה ולומד. גם הם לא רוצים לראות מצב שבו ילדים במדינת ישראל לא לומדים מתמטיקה, אנגלית ומחשבים, ולא תהיה להם את האפשרות להתפרנס. ולכן, אני לא חושש מזה, כי אני יודע שהאהדה הציבורית והתמיכה הציבורית תהיה מאחורינו בוודאי במאבק. השר פורר, תגיד, הופתעת כשגילינו כולנו השבוע שהשר חמד עמאר הוא שר ללא תיק? אני חושב שבסך ולא הכל... ולא שר במשרד האוצר? אני חושב שיש פה בסך הכל איזושהי סמנטיקה, גם מבחינת אופן הפעולה. באופן הפעולה הצורה הייתה ברורה לחלוטין. אני גם חושב שיש משמעות לזה ששמים שר במשרד. אני כן חושב, ואת זה אמרנו את זה גם בדיונים בוועדה, וגם עכשיו אני אומר את זה, אפרופו החוק שמביאה הקואליציה המסתמנת,
לא יכולים להיות שני שרים הממונים על אותו משרד. ולכן הפרקטיקה של שר במשרד היא שר במעמד של שר על כל המשמעויות שמקנות לו מעמד השר, שמקבל... מה היא כל המשמעויות שמוקנות לו על מעמד השר אם הוא לא שר שיש לו... הדבר הראשון שיש משמעות מאוד גדולה לשר זה האצבע בממשלה. שר מצביע בממשלה, יכול להשתתף בישיבות של ועדות שרים, יכול לקחת חלק ולייצג את הממשלה בכנסת במעמד של שר. אז לכאורה לא חשוב באיזה משרד שמים אותו, עיקר שמביאים עוד אצבע. לא, המשמעות היא שגם... מקבל על עצמו סמכויות במשרדים נוספים. תשמע, השר חמד עמאר הוביל את התוכנית לשיפור מעמדה של העדה הדרוזית במדינת ישראל ולשדרוגים וליכולת שלנו לסייע לעדה הזאת שתמיד בכל השנים אמרו הם אחים שלנו, אבל אף אחד לא תקצב את זה. בפעם הראשונה הממשלה הזאת תקצבה את זה במיליארדים, והכסף הזה גם זרם. אבל לא הצלחתם לחוקק את חוק השוויון בסוף, לדוגמה. לא הצלחנו. היה כל כך חשוב הסיפור הזה, אבל חוק הלאום לא שונה בקדנציה שלכם. אני חייב לומר שהקדנציה שלנו כממשלה מכהנת הייתה שנה. בשנה אחת הספקנו לעשות מה שממשלות לא עשו בעשר שנים בהרבה מאוד תחומים. אבל לא הספקנו לעשות את הכל, לא לחינם, אני חושב שקדנציה צריכה להיות קדנציה של ארבע שנים לממשלה. יחד עם זאת, אני על השנה הזאת, שהיא שנה של ממשלה מכהנת ועוד חצי שנה של ממשלת מעבר, מסתכל אחורה בוודאי בתחומים הכלכליים ובתחומים שהייתי אמון עליהם, עם סיפוק מאוד גדול על הצלחה גדולה של העברה של מספר רפורמות משמעותיות ששנים דיברו עליהן. האמת שזה, במשרד החקלאות היו בהחלט רפורמות, אנחנו עדיין לא רואים אותן כי זה לוקח זמן. שמענו עליהן הרבה. כנס היום לאחת מרשתות השיווק, למשל רשת ויקטורי, היום פרסמו את הנתונים של כמה קונים אצלהם את הדבש שמגיע היום ביבוא, בחצי מחיר אתה יכול למצוא אותו. הדבש. 19.90 לצנצנת. לא על הדבש, מדוע, אבל... 42, לא, זו דוגמה למוצר חקלאי ששנים סגרו את השוק, וכשפתחנו אותו, המחיר ירד. אגב, הצריכה של המותג המקומי לא נפגעה. יפה. בוא נראה עכשיו קטע של יושב ראש מפלגתך, השר ליברמן. מדבר, חוזרים לפוליטיקה, מדבר קצת על הליכוד, בוא נראה. הרי למה צריך לחוקק חוק מיוחד שרק שליש סיעה תוכל לפרוש? כי נתניהו מפחד מחבריו בתוך הליכוד. וזה לא במקרה שהוא מפחד מחבריו בתוך הליכוד, הוא צודק. כי כמו שהוא התעלל בחבריו בתוך הליכוד, מעולם לא היה. אף אחד בליכוד לא יודע מה הוא יקבל, והוא מחזיק אותם את כולם באוויר. לא צריך לפרוש. מספיק שארבעה ח"כים לא יגיעו להצבעה קריטית, הצבעה חשובה, זה כבר מספיק. אז קודם כל זה לא מספיק. ודאי שזה מספיק. ודאי שלא. אם אתה רוצה להעביר חוק... אתה 56, והם 64. אם אתה רוצה להעביר חוק יסוד, וחוק יסוד דורש 64. זה לא מה שהוא אמר, אומר. יכול להגיד לך שהחוקים שמובעים בפנינו כבר עכשיו, לפני הקמת הממשלה. נכון, במקרה הזה. אני לא סתם ראיתי, אפרופו חרדים, אני לא סתם ראיתי את חברי הקואליציה החרדים, כשדני דנון נסע לחול לקראת הצבעה, הייתה הצבעה בקריאה ראשונה. אתה צוחק כי אתה חושב שהוא לא נסע סתם. אני לא יודע, אבל אתה יודע, לנסוע כשיש הצבעה בחוק יסוד שקשור בהקמת הממשלה, זה מסמן לנתניהו בדיוק ממה הוא צריך להיות חרד וממה אבל... הוא צריך לפחד. אגב, והחוק הזה שהעבירו היום, כל כולו מושתת על פחד מפיצול, ואני אומר לך... בסדר, הוא היה כל כולו מושתת. אגב, אם אנחנו מדברים על חוקים פרסונליים, זה החוק האימא של הפרסונלי, זה חוק שחוקק בכנסת ה-24, לטובת הכנסת ה-24, לטובת פיצול הליכוד. אז קודם כל ברמה הערכית, צריך להגיד את האמת, היה מאוד בעייתי. אבל עכשיו הוא גם הורס, נתניהו, הורס לכם את החלום אולי, שביום מן הימים יהיו ארבעה חברי כנסת שילכו מן הליכוד, ועוד אחד, ומשנים פה את המאזן. תראה, אני... אם אנחנו מסתכלים על הקואליציה המסתמנת, ואם אנחנו מסתכלים גם על ממשלות בהיסטוריה, ממשלות הפילו את עצמן. האופוזיציה זה נכון. הפילה. גם את הממשלה שלנו והפיזור הכנסת שלנו קרה מתוך הקואליציה והתפרקות שהייתה בתוך הקואליציה בחלקים קצת יותר חלשים שהיו בקואליציה שלנו. גם כאן, מה שיפיל את הממשלה הרעה הזו בסופו של יום, תהיה מתוך הקואליציה, זה יתחיל גם בסיעת הליכוד ובכעסים שיש על נתניהו, זה ימשיך במאבק הכוח בין החרדים, בינם לבין עצמם, כמו המאבק שיהיה עכשיו רק על החינוך, בין סיעת יהדות התורה לשס, מי יקבל יותר ומי ייתן יותר, וגם במאבק האגו מול בן גביר וסמוטריץ'. יש להם מספיק על מה לריב, ותאמין לי, אנחנו נסדר להם את כל הסיבות. זה יתחיל אגב בחוק ראשון שאני אשמח שיעלה בהקדם להצבעה, שמענו קודם מדברים עליו, אני חושב שהחלת הריבונות על בקעת הירדן, זו הבטחה של בנימין נתניהו, עוד לפני מערכות הבחירות, עוד לפני שהוא חלם על כך, ולכן אני אשמח, כשאני אחזור לכנסת כחבר כנסת, להניח את החוק הזה,
ולראות את נתניהו מצביע לצערי, כנראה שהוא יצביע נגדו. אתה יודע, שר פורר, החוק הזה לא נוגע לכם בישראל ביתנו, לא צריכים אצלכם ארבעה כדי להתפצל, שלי סיעה זה מספיק שניים אצלכם. אצלנו, אתה לא חושש? לא שניים ולא שלושה ולא אחד, לא היו ולא יהיו פיצולים. שינסו. לכן... אני זוכר לו בעבר, אלטלי אבידר לא מתיישר עם המפלגה. ועדיין לא התפצל. ראשית, לא התפצל ותמך בקואליציה. שנית, אני חייב לומר לך בהקשר הזה. ההצעות המושחתות שהורעפו עלינו לאורך השלוש שנים האחרונות, כבר באמת חצו את כל קצה הגבולות והדמיונות האפשריים, הרי בהצעות כאלה, מי שמרכיבים עכשיו את הממשלה מורגלים, העבירו אותם כל הזמן, אצל כולם כאילו... רגע, אז היו, עזוב רגע, הצעות בטווח הרחוק יותר, היו הצעות לאחרונה? מכל, אני אומר לך, בכל רגע נתון מועברים מסרים כאלה ואחרים, אני חייב לומר שהחזית האחידה והברורה והחזקה שמועברת, בוודאי מסיעת ישראל ביתנו, כזאת שמייתרת את, את כל הדיון הזה. לסיום, אני רוצה לשאול אותך, שר פורר, הבטחת בחירות שלכם להעביר חקיקה שלא תאפשר את הפלת הממשלה, אלא ברוב של 90 חברי כנסת בשנתיים הראשונות. היא תוגש? אני חייב לומר שאנחנו נגיש את הצעת חוק הזאת. כן? בקרוב? אני חושב שנכון גם להעביר אותה, כי אני באמת חושב שנכון. יש גם משמעות ליציבות השלטונית. אני חושב שאנחנו גם כאופוזיציה יכולים לשנות עוד הרבה מאוד דברים גם בתוך כל מיני חקיקות הזויות שתביא... למה זה עדיין לא הוגש, דרך אגב? שתביא הממשלה. נחזור לכנסת כחברי כנסת. אתם כבר בכנסת, חודש ימים. כחברי כנסת, השר ליברמן לא יכול להגיש הצעת חוק. אני לא יכול להגיש הצעת חוק. יש גם הצעות חוק שאני רוצה להיות חתום עליהן ולהגיש אותן. טוב, נמתין. שחבר הכנסת ליברמן עוד רוצה לחזור ולהגיש אותן. ואני חייב לומר, במובנים האלה, מה שראינו משם, אנחנו רואים מכאן. מה שכן אני מבטיח לך, שברגע שנחזור לממשלה ונחזור לקואליציה, נתחיל בשלב הראשון בביטול כל החקיקה הרעה הזאת וההזויה הזאת שעסוקים בה בשבועיים האלה, עוד לפני הקמת הממשלה. טוב, נחכה לחקיקה הזאת. עוד חודש ניפגש, נראה אולי זה תוגש. השר פורר, שר החקלאות, ישראל ביתנו, תודה רבה לך. תודה רבה, יום טוב. טוב. נועה, כן. תסרטטי לנו קצת לוחות זמנים, מה צפוי ממחר ועלה. טוב, האמת היא שצריך קצת כן לדבר על זה, קודם כל, שאנחנו לאורך כל הדרך דיברנו על זה שהאופוזיציה לא מצליחה לעשות פיליבסטרים, האופוזיציה הנכנסת, המסתמנת, ה-whatever. כן, זהו. אבל בפועל, כן, האופוזיציה כן מצליחה לעכב את החקיקה. אני מזכירה לכם אמירות מלפני שבוע וחצי של הליכוד שהם רוצים לסיים כך וכך עד סוף השבוע, לא קרה. בשבוע שעבר, את כל הקריאות הטרומיות הראשונות. זה היה אחרי שהם השביעו שגם היום שכביכול הוועדה הייתה אמורה לסיים לדון בחוק בן גביר ולהכין אותו לקריאה ראשונה, שזה החוק שהכי מתעכב, הוא גם אגב כרגע הכי בעייתי מבחינה משפטית, מבחינת הייעוץ המשפטי, מכל בחינה אפשרית בערך, אז גם אותו לא סיימו לפני המליאה, והם ממשיכים לדון בו עכשיו בוועדה שתמשיך עוד מעט. אז יש לנו גם את זה, יש לנו חוק דרי וסמוטריץ' שכאמור הסיפור הזה עם חנוכה קצת עיכב עוד יותר את הדברים, כי סוגרים מליאה בשלוש, וכי אם בכנסת הקודמת שהחרדים לא היו חלק מהקואליציה, כיבדו את זה, אז עכשיו אי אפשר להגיד, אוקיי, החרדים בקואליציה, בואו לא נכבד את זה. זה יוצר גם טריז בין יהדות התורה לש"ס. ש"ס רוצים כמה שיותר לחוקק את החוק הזה. יהדות התורה, למה שנבוא לכאן בלילה? זה ימי החנוכה. עכשיו נראה מה הולך לקרות ביום רביעי, כי כרגע מה שקרה זה שבעצם הוועדה המסדרת קבעה סדרי דיון לראשון, שני, שלישי. מזכירים, רביעי בלילה, המנדט פוקע, לחץ, עניינים, יבקש 4 ימים, לא יבקש 4 ימים, מה הולך לקרות? בקיצור, כולם זה, ואף אחד לא רוצה. והמנדט פוקע ביום רביעי בדקה לחצות. כן. פקיעת כפקיעת הדובדבן. בואו נראה ברשותכם. איפה הדימוי הזה? לא יודע מאיפה זה הגיע, אבל זה פתאום קאבי. בואו נראה עכשיו, אפרופו הוועדה המיוחדת לתיקון פקודת המשטרה, כנראה תהיתם מה הבעיה באמת בזמן האחרון. מי הגורמים? מי הגורמים הבעייתיים? התקשורת, שימו לב. מותר לכם, אתם עושים את זה? איזה מהשמאל, אני כבר לא יכולה ללכת לאולפנים. כל האולפנים זה שופרות שלכם. אני שמח שאמרתי את זה. אי אפשר. אפילו את החוק הזה, אין עיתונאי אחד שאומר שיש בעיה. אני אגיד לך למה אני שמח שאמרתי את זה. כי סוף סוף הזכרתי למספר אנשי תקשורת שיש אופוזיציה בישראל, וצריך שיהיה לה גם זכויות. אז אם הצלחתי בזה, עשיתי דבר גדול. תגיד לי תוכנית אחת שבה אין נציג של ביבי. חוץ מהערוץ שהוא ערוץ שלכם. נכון, צריך לאזן. 5-6 שמאלנים נציג מהימין, איזון חבל על הזמן. אפרופו איזונים ובלמים. נמצא השם. המאשימה. איתנו. חברת הכנסת מירב בן ארי. אהלן, שלום. יש עתיד. הגיעה העת, מה שנקרא. גילוי נאות, לא חשבתי על ערוץ הכנסת כשדיברתי עליו. אנחנו מודים לך, אבל חשבת על עמיתנו. באמת. בשאר הערוצים, והנה הגענו לאופוזיציה.
ויש אשמים עכשיו לשיח שמתנהל, והיא התקשורת. לא, אני אגיד לך מה, אני מרגישה שבאמת, אמיתי אגב, לא כולם, שוב פעם, אמרתי, יש נציגים. אז מה אם יש נציגים, אגב? יותר בשבוע האחרון, שנייה. בבקשה. שיש הרבה דברים שבעצם, תראה, אם זה חוק דרי, אם זה חוק המשטרה, שכולם מקבלים את זה, שזה לגיטימי. והנה אני אומרת לך, הנושא הזה של בן גביר, זה לא מרב בן ארי אומרת, זה כל היועצים המשפטיים של בט"פ, ממשלה, הוועדה של הכנסת, לא שלי, הלאה, ניצבים לשעבר, אנשים מתוך המשטרה. לכן מה אני באה ואומרת? יש כאן חוקים שהם דרמטיים. תבינו, חוק בן גביר, זה חוק שבדברי הסבר כתוב שהוא משפיע על המשטר. מעולם לא היה דבר כזה, ואתם שניכם הרבה זמן פה, לא היה דבר כזה שהביאו דבר כזה לפני הרכבת ממשלה. עכשיו, מה אני אמרתי? אמרתי, אין בעיה. רוצים לעשות תהליך? אני מאמינה שצריך לשאול את תגובת המשטרה. בואו נעשה את זה בקצב ראוי לכנסת. אני את חוק ערכות האונס שלי, שכל מה שהוא אומר שלשמור את ערכות האונס במרלוג, לקח חצי שנה. כן. אתה מדבר על שינוי משטרי. אני אומרת, כתבים, אנשי תקשורת, אנשים שנמצאים שם במקום שמשדרים לציבור, לא נראה לכם מקום? ועוד לא התחלתי לדבר על דרי. על דרי, שבסופו של דבר... לפני שנדבר על המהות, דבר על המהות של החקיקה, אבל מה הבעיה שיש נציגים שהם מייצגים את הגישה של הקואליציה, של 64 חברי כנסת? אז הנה, אני אומרת לך... אבל מה הבעיה? אז את אמרת, אין ערוץ שאין בו נציג, אז מה? אז יש שם נציג שמציג את העמדה שהיא בעד, כמו אותם 64 חברי כנסת. בגלל זה חידדתי שזה לא העמדה שלי. בגלל זה חידדתי את ההבדל. בגלל זה באתי ואמרתי, בואו שנייה נבין, האם נראה לנו הגיוני ששר שקיבל מאסר על תנאי, שזה אירוע מושחת לחלוטין, יגיע עכשיו ויהיה שר, עזבו רגע, מה זה קשור לימין ושמאל? שכל ישר. האם נראה לכם הגיוני ששינוי משטר, שההליך של להפוך משטרה לפוליטית, יהיה בהליך של 4-5 ימים? תגידו. אבל הנה, אומרים מהצד השני, הביקורת אומרת, מה בעצם הרעש הגדול? כבר עכשיו משטרת ישראל היא זרוע ביצוע של בעצם המדיניות, אז מה, אני שמעתי את היועצים המשפטיים, אני רוצה רגע להביא לך את הצד השני. את בעצמך, לצורך העניין, אם זה היה עכשיו, בצד של משטרת ישראל, הצד הפוליטי, משטרת ישראל צריכה לחקור ביתר סט עבירות מין. משטרת ישראל צריכה לשים את כל מה שעשינו את זה, אגב, בנושא של צריכת זנות. אוקיי. אין לי בעיה, תביני. אל תתבלבלו, אין לי בעיה קודם כל עם שינוי הפקודה, אין לי בעיה עם מדיניות, אנחנו לגמרי שמנו מדיניות, מה זה מסלול בטוח, פשיעה בחברה הערבית, מה זה הנושא של צרכני זנות, הפגיעה בהם, ברור לי, בגלל זה אמרתי גם לבן גביר, יש לך מדיניות, מה שמטריד אותי זה עניין הכפיפות, כי בסוף, מה באו היום ואמרו, תשמעו, בסוף לבט"פ, יש עוד שיקולים, זה לא רק משטרה, זה נושאים בינלאומיים, זה הר הבית, זה איו"ש, יש שם דברים שישפיעו על כל מדינת ישראל, שאת מכפיפה את המפכ"ל, רגע, רק המשפט נדב, רק לשר, רגע. הר הבית זה מדיניות של הממשלה, והממשלה תחליט שפועלים כך בהר הבית, זה מה שיקרה. לא, לגמרי, אבל רגע, תהיה איתי, החוק הזה מכפיף את המפכ"ל לשר, ולא לממשלה. לא, כתוב בחוק גם לממשלה וגם לשר. אבל הנה, אני אומרת לכם, במנגנון הכפיפות, זה מפכ"ל, שר, ממשלה. ואני אמרתי, אנשי ליכוד צריכים לבוא ולהגיד, לא, בואו נכפיף את זה לכל הממשלה, וזה לא מה שכתוב בחוק. ואגב, הנה, אני אומרת לך, גם ועדת צדוק באה ואמרה שכן, מותר לשר להתוות מדיניות גם בחקירות. אני מסכימה, אני לגמרי שם, אבל כל מה שאני אומרת, אחד, בואו נעשה הליך כמו שצריך להתנהל הליך בכנסת, נהיה איתו, ושתיים, ההכפפה חייבת להיות לכל אבל חברת הכנסת בן ארי, בא איתמר בן גביר עם סל של הבטחות ודברים שהוא רוצה לעשות, והוא אומר, שמעו, אני לא צריך עכשיו את החצי שנה הזאת של הסחבת החקיקתית כאן בכנסת, אני יודע מה הדברים שצריכים לעשות, יש לי את הכלים האלה, גם ריקחתי אותם עכשיו לאור הביקורת, כך שאני גם קשוב, תנו לי את הכלים האלה, תנו לי לנסות ולהשפיע ולהצליח לעשות את מה שהבטחתי עם כל מיני מגוון של פשיעה. תנו לי לעשות את זה. אז בואו נעשה, למה אנחנו שמים את הביצה לפני התרנגולת? קודם כל, היום אתה כבר יכול להגשים מדיניות. אין בעיה, עשינו את זה אצלנו. רגע, שנייה. אתם חוזרים על זה כל הזמן. שנייה. שיהיה כתוב בחוק. היישום המדיניות הזה היא לירידה משמעותית בביטחון האישי של אזרחי ישראל. וזאת התגובה. סליחה, כל דבר... בוא אני אגיד לך משהו. וכנראה שגם לא הצלחתי ליישם אותה. סטודנט מתחיל שעושה עבודת מחקר, עושה מיפוי צרכים לפני שכותב את התזה שלו. איך עשה? כחבר בוועדה? אני יו"ר הוועדה. ראיתי הרבה יותר ממנו.
ניהלתי דיונים חסויים שהוא לא היה. והנה אני אומרת לכם, אם אני הייתי מגיעה היום לתפקיד של שרה, הייתי לוקחת לפחות 4-5 חודשים לעשות מיפוי צרכים. לא, הנה, מילה אחת. חבר כנסת, לעזוב שהם לא חברים בוועדה, אבל שותף פעיל, אני אומרת, הוא היה שותף פעיל בוועדה, לא מכיר את המשטרה. ואתה יודע מה? מה עם שבס? שם אין מדיניות. הרי חצי מהקמפיין הוא דיבר על עשרים ביטחונים. אז זה הוא לא רוצה להתוות מדיניות? רק על המשטרה? הנה אני אומרת לכם, אני לא נגד. אני כל מה שאני אומרת, עשה עבודה בתוך המשטרה, בתוך שבס, בתוך כבאות, רשות להגנת עדים, יש עוד ארגונים, לא משנה, הוא לא רואה אותם. אחרי זה תבוא ותעשה הצעת חוק ממשלתית. זה הדרך וזה השכל הישר. ואתם יודעים את זה, יניר. אתם יודעים את זה. בארבעה ימים לא עושים הליך כזה דרמטי. את יודעת מה, בסדר, בארבעה ימים לא עושים הליך כזה דרמטי, ויש דרך עכשיו איך לעשות את זה. השאלה שעולה היא כזאת, יש הרגשה בקרב הרבה תושבים במדינה שהגענו למקרה קצה. לא סתם, אגב, הצד הזה עלה, כי יש פגיעה נכון? בביטחון האישי. אגב, על זה היה הקמפיין. או, נכון, והם באים ואומרים, הדרך שלנו לשנות מהר זה ככה, כי אין זמן, כי אנשים לא מרגישים למה אין בטוחים. זמן? אתה הולך, סליחה. אוקיי. סליחה, על מה אתה ואלה? אתה הולך להיות השר לביטחון לאומי, ביטחון לאומי. זה התפקיד שלך. אתה הולך לשם, לאן אתה הולך? אתה סגור ראשון עם נתניהו. מה הלחץ? להפך, יש לו מלא זמן. הם אומרים 4, הם מדברים על 5 שנים. זמן זה לא הבעיה. חוסר האמון עם נתניהו זו הבעיה. אם היה סומך ומאמין אליו, לא היינו נקלעים לאירוע המגוחך, המטורלל והמסוכן הזה, שאליו נגררת לא רק המשטרה, אלא כל הציבור בישראל. בוא נדבר על חוק דרי, חוק שהזכרת אותו. ישב כאן לפנייך חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי, מש"ס אומר, ביש עתיד, היו עושים הכל כדי שאני אתם, אגב, שמעתי גם לחוקק את החוק הזה. צפיתי פה במשרדי. תגובתך. כמו שצריך דרך אגב. אגב, טוב מאוד שגם עניתם לו, כי בפירוש אמרנו את זה, שזה לא נכון, זה לא היה קורה, ועוד שמעתי שאתם אומרים לו שזה מה שיש עתיד, יש עתיד אומרים שלא, ואז הוא גם עונה לכם ואומר לך, לא זה כן. אל תאמינו אז להם. אז הנה אני מיש עתיד, תאמינו לי, לא היה נוח. קורה. אבל אם הייתם צריכים להקים ממשלה איתם. אבל אם הייתם צריכים אגב, הנה אני אומרת לכם, אני לא היה יודע, לא יודעת מה קורה אם היינו מקימים ממשלה, כי לא ניתנה לנו הזכות הזאת. אבל עוד פעם, יש הבדל בין, בין האשכנזים לבין הספרדים, גם ביניהם יש עכשיו מתח בין ש"ס לאגודה, וכל זה הכשרה. אתם עושים הפרד ומשול. אפשר, הכל אפשרי, אבל אנחנו מדברים, אני פותטית, שאני פותטית. אתם תשארו באופוזיציה, אתם תבואו. אני רק אומרת שדרי, לא היינו עושים את זה, וחבל שכשאתם אומרים לו שיש עתיד אומרים שלא, אתם אומרים, אל תאמינו להם. הנה, תאמינו לי, לא היה קורה. האירוע הזה לא היה קורה, בטח לא כשהוא מתנהל עכשיו בכנסת. תהיה לך נוח עם זה שראש ממשלה הולך ומפגין בקשרים? כן, אין לי בעיה עם זה. אני חושבת שהמדינה שלנו נמצאת באירוע מטורף, אירוע שבשבועיים האחרונים באמת חרג מכל נורמה שהייתה פה אי פעם בכנסת, וטוב שראש הממשלה עושה את זה, שוב פעם גם חברי הכנסת וגם שרים. הוא כל כך מטורף, וזה טוב שראש הממשלה יוצא לגשרים, אבל אתם לא מצליחים לדבר עם עצמכם בתוך האופוזיציה. אם זה כל כך מטורף, זה לא נראה שאתם כל כך מטורפים. בסוף זה כמה מאות אנשים, זה לא טירוף חושים. חברים, בתוך הוועדות, בעבודה האופוזיציונית, אנחנו עובדים ביחד, בשיתוף פעולה, ולגמרי אנחנו שם. אני יכולה להגיד לכם שאני ניהלתי כמעט בשבוע שעבר, חצי שבוע פה, והיה התארגנות. אמרתי לכם, ממקור ראשון, הייתי איתם ותיאמנו, עבדנו, עדכנו, לא. גם עם המחנה הממלכתי, אולי בקשרים, כן, אלקין ואנחנו מתואמים מלא מלא. בהיבט הזה של נגד האופוזיציה מתואמים, כן. מתואמים, כן, אתם רואים גם זה גם ברור, כל כך שבוע שעבר. גם זה שבאו ואמרו על הפיליבאסטר, בואו, בטרומית אין לנו זכות בכלל דיבור. נכון. כל אחד יודע מזה, וגם בקריאה ראשונה שהיא 3 דקות. הדבר הכי שהיה זה תשובת שר, וגדעון סער עשה את זה. וגם נעשה את זה במשטרה. השבוע אתם תעקבו את החקיקה? בוודאי, אנחנו כבר מעקבים. יום רביעי, חמישי עדיין סדר ולוחות זמנים. בוודאי, כי יש להם בעיה, והבנתי שעכשיו הוא הכניס עוד נושא חדש. שלמה קרעי, כדי שלא יהיה חלילות הבעיה הזאת ברשומות. בוודאי, אנחנו נעשה כל מה שאפשר כדי לעכב את ההצבעות המסוכנות האלה למדינים. יש עתיד תעתור נגד החקיקה הזאת? הכל פתוח. מה זאת אומרת? הכל יכול להיות. אתם תעתרו? בוא נראה. מתי זה עובר שם? הכל פתוח, אני לא שוללת שום דבר. כל כלי שנמצא עלינו לשולחן לעצור את החקיקה הזאת. התשתית והכנת התשתית שעושים באופוזיציה, זה... אתם יודעים שהיום בשבע בבוקר קיבלנו את העותק של פקודת המשטרה? כן. זה הרי לא הגיוני, חברים. זה לא הגיוני. זה לא קרה. ולראיה, הכנת התשתית. כמובן, עיין ערך דירה שלישית, אגב, שגם אז... ואגב, הייתי שם גם. וגם אז היה חפלב של החיים, וזה בוטל בסופו של דבר. נכון, וטוב שבוטל. חבר הכנסת בן ארי, לשעבר כולנו, היום משתית. תודה רבה לך. תודה רבה. זה בעייתי להגיד את האמת, זוכרים דברים מן העבר. נועד, יום רביעי כאמור פקיעת המנדט, נתניהו יצטרך לומר, עלה בידי, יש עוד זמן. מה לבקש?
או לבקש הערכה נוספת כן, לארבעה ימים. כן, יש לו את ארבעה ימים שיכול לבקש, אז הוא יכול לבקש, סביר גם להניח שהנשיא ייתן. אבל לא בטוח שבשבוע הבא באמת יושבה הממשלה, זה נכון? לא, זה גם לא בשבוע הבא, כי מה זה עוזר לו? כי יש לך רביעי בלילה, ואז יש לך חמישי, שישי שבת, בוא, בהצלחה לשכנע את החבר'ה לבוא לעבוד, וראשון. אז מה, אז גם כאילו אתה מסתכל על זה, זה לא נותן לו את השני. שאני חושב שאנחנו בקלות לא, מגיעים גם לממשלה בינואר. קודם כל, החוק הכי פחות חשוב להם, הכי פחות דחוף להם, עבר ראשון. אבל לא הייתה ברירה, כי גם האופוזיציה... שאלה למי הוא פחות דחוף, נועה, אל תזלזל. אני לא מזלזלת בכלל, אני אומרת, תראה, יש לך שלושה חוקים שהם דרישות במסגרת המסע ומתן הקואליציוני, וחוק אחד של הליכוד להגן על הליכוד מפני עצמו. אוקיי? אז ברור שחשוב לו להגן, אבל גם ברור שלא מחר בבוקר יפרשו לו החברי כנסת. לכן זה היה החוק הכי פחות דחוף. עכשיו, אם אתה שואל, שומעים כבר קולות פה ושם וזה, שמאוד יכול להיות שבסוף בסוף, לצורך העניין, נגיד חוק בן גביר לא עובר. יבוא נתניהו ויגיד, עשיתי את המקסימום, מה אתה רוצה? עשינו כל מה שאנחנו יכולים כדי להעביר אותו. זה מה שיקרה בסוף. אתה רוצה להגיד לי שבן גביר, על זה שהחוק שלו לא עבר, לא ייכנס לקואליציה? ודאי שלא. כמו שאמרת, שכחנו את כל הווטו על ועדת השרים לענייני חקיקה, ואיומים כאלו ואחרים. כשתקום הממשלה פה, זה נגמר וכולם מבינים את זה. תחזור אחורה לחבר הכנסת שמחה רוטמן וחבר הכנסת סמוטריץ' שהיה משנה סדורה על איך הם מתקנים את מערכת המשפט. שכחנו את זה. תודה רבה לך. תודה לכם. תודה. בסוף דוד ביטן צדק שצריך להעביר את החקיקה הזאת אחרי הקמת הממשלה, ולא לפני בבזק. כשאתה לא חושש מחלוקת התפקידים, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. אבל מי שחוששים לא מעט, בין היתר, אגב, זה גם התנועה הרפורמית ונשות הכותל, ואיתנו אחד שמכיר את שתי האוכלוסיות הללו, חבר הכנסת גלעד קריב, עבודה שלום. משתייך באופן גאה לאחת מהן לפחות. לפחות, נשות הכותל... אני ידיד, אני עמית. אתה עמית, בדיוק. טוב, אגב, זה נכון להיכנס לפאניקה הזאת ולהיסטריה הזאת מהחקיקה הנוכחית בהשלכה על נשות הכותל, כי אנחנו שומעים את הבאז הזה כבר שבועיים, שלושה מהקבוצה הזאת. באיזה אופן אתה רואה פגיעה בהן? של החקיקה שכרגע כן. מקודמת. כן, נגיד פקודת הממשלה, הממשלה למשל. כן. או, טוב, פקודת תראה, המשטרה. תראה, א', מפקודת המשטרה באמת צריך לחשוש. אנחנו יודעים שכבר שנים ארוכות יש שיתוף פעולה מאוד מאוד אינטנסיבי בין הקרן למורשת הכותל המערבי לבין משטרת ישראל. נכון. הדבר הזה מביא באמת מצב אבסורדי, שהמשטרה במשך שנים ארוכות לא עשתה את תפקידה בהגנה על נשות הכותל, למרות שהן מתפללות ביתר של בית משפט. בשנה וחצי האחרונות היה שינוי חשוב, אבל יש יסוד לחשוש. שאיתמר בן גביר, שדורש התערבות ישירה שלו במדיניות של המשטרה, כן, יודיע שהוא מבקש מהמפכ"ל, כמדיניות, לא התערבות ספציפית, להגביר את שיתוף הפעולה עם הקרן למורשת הכותל המערבי, להפחית את מספר השוטרים שנמצאים בכותל, מאבטחים את תפילות ראש חודש. האיש חושב שהוא מפכ"ל על, ולכן יש סיבה טובה מאוד לחשוש. אני חושב שנשות הכותל תרגשנה את השינוי במי יושב על כיסא שר ביטחון לאומי, כן. שר ביטחון פנים, איזה ביטחון לאומי ואיזה נעליים, כן. טוב, בכל זאת אני רוצה כן להתמקד בבן גביר, כי הבוקר הוא מביא נוסח מרוכח יותר. ממש לא. למה לא? נוסח הרבה יותר גרוע. לא, הוא... לא, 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 לא. זה, תקשיב, את הפלופ הזה שאוהדיו יקנו. שום דבר לא רוכח בנוסח הזה. טוב, בנוסח... לא... גם שום ויתור. על מה? צריך לומר. אבל האיש, האיש הוא רב אומן. הוא יכול להיות מנהל קרקס, כי את נתניהו הוא מקרקס, והוא כרגע גם לצערי עושה מופע קרקס כנראה לפני התקשורת. אין שום דבר מרוכח בהצעת החוק הזו. אני אתן לך שני סימנים. אחד, בהצעה המקורית שלו היה סעיף מפורש שאמר שהשר לא יכול להתערב בחקירות ספציפיות. הסעיף הזה לא נמצא. אתן לך עוד... אתן לך עוד... של הדבר שהוא השר ישמע, יתייעץ עם המפכ"ל... שוב, אתם מקשיבים... עם היועץ המשפטי שלך, זה נכנס. שנייה, אתם מקשיבים... נו, באמת, אני באמת אומר לכם, האיש עושה צחוק מכולנו, אבל בעיקר מנתניהו. אתם מבינים שהאיש תופר לעצמו חקיקה, שבפעם הבאה שנתניהו ירים אליו טלפון ויאמר, תקשיב, אני ראש הממשלה, ואני דורש שהמדיניות בהר הבית לא תשתנה,
בן גביר יאמר לו, אדוני, קראת את החוק שאנחנו העברנו ביחד? אתה חושב שנתניהו לא מודע לזה? אני חושב שנתניהו לא יושב במשרדו, אני... קורא את החוק, אני בניגוד... מחשב את הצעדים קדימה? אז בוא נאמר לך, אפרופו הקשר בין שאלתכם הראשונה לעניין הזה, אני בוגר של מסע ומתן עם נתניהו. אין הרבה חברי אופוזיציה עתידית שיכולים לומר, אני ישבתי עם נתניהו למסע ומתן. אני עשיתי את זה. 3 שנים במתווה הכותל. נתניהו רחוק מלהיות האדם האסטרטג שמדברים בו. הוא לא מוקף על ידי חבורה, איך הייתי אומר, מגובשת של יועצים. אתם יודעים שבסופו של דבר יש לו מעט מאוד אנשי סוד, אולי יריב לוין, אולי צחי ברוורמן. אני אומר לך שנתניהו לא מכיר את פרטי האירוע של פקודת המשטרה. נתניהו לא יורד לפרטים בנושא הזה, כמו שהוא לא יורד לפרטים בעניינים אחרים. רוצה לומר, נתניהו יודע, הוא מודע לכך שהוא מגביל את כוחו כראש הממשלה באזור הנפיץ הזה. נתניהו שאמר ולא הרשה לבן גביר לעלות להר הבית, נתניהו שאמר שלא יהיו תפילות בהר הבית כי זה המקום הכי נפיץ. לא, אבל אני מנסה להבין אותך. כן. בסופו של דבר, מה, אז מה, אתה יודע מה, אתה יודע מה, נכון, יש לנו הערכה שונה לגבי יכולותיו של נתניהו. אבל הוא, אני מזכיר לך שהוא היה שם בנקודה הזאת. לא, אני אומר לך איפה נתניהו, אני אומר לך איפה נתניהו נמצא. נתניהו הוא טקטיקן, בניגוד למה שחושבים, הוא בן אדם של טקטיקה ולא של אסטרטגיה. הוא נותן לדברים להתנהל עד שמגיע הרגע של פיצוץ. רק שנתניהו לא מבין דבר אחד, שתנאי המשחק שלו בקואליציה החדשה שונים. למה נתניהו, תאמר לי, למה נתניהו כל כך נינוח מהרפורמה במינהל האזרחי ובמתפ"ש? מה, הוא לא מכיר את המציאות ביהודה ושומרון? הוא לא מבין מה המשמעות של לתת שליטה על פלוגות מג"ב ביהודה ושומרון לאיתמר בן גביר והמינהל האזרחי? אני אתן לך משהו כן? אחר, תפיסה אחרת. כן? נתניהו נותן עכשיו במלוא היד, כי הוא יודע שיכולותיהם אחר כך לפעול יהיו קטנים. אז אני רוצה לומר לך, הוא כראש ממשלה בסופו של דבר, גם במקרה הזה של פקודת המשטרה, והוא רוצה להשגיע לממשלה. אתה יודע למה? הדברים מגיעים לממשלה, ויכולותיו תהיה גדולה, והוא נותן להם עכשיו תחושה כאילו הם משפיעים. גם פה ממש לא נסכים. אתה יודע למה? למה? כי אני רוצה להציע לך שאחרי הקמת הממשלה, בהרכב הנוכחי, ואחרי החולשה שנתניהו הפגין במסע ומתן, הסיפור ממש לא הולך להיגמר. יהיה מסע ומתן על כל הצבעה. בסופו של דבר לנתניהו יש 64. זאת אומרת שכל סיעה, כל סיעה בקואליציה, חוץ מאחת, של אבי מאוז, הפונדמנטליסט, אבל כל יתר הסיעות, כל אחת מהן בכוחה למנוע חקיקה. ונכון, הם לא... באופן מבטיח, רגע, בכל קואליציה, בכל נכון, קואליציה אפשרית. נכון, ולכן בניגוד... מה גידית כאן? בניגוד למה שאתם טוענים, כן. זה לא שמיד אחרי שתושבה... אתם כמפלגת העבודה יכולתם למנוע סליחה, כל דבר? סליחה, והממשלה... ותראה מה קרה בממשלה היוצאת. בסדר גמור. בדיוק הבלגן הזה. קוראים לזה עזב קואליציוני. דמוקרטיה קואליציוני. ולכן חושבים שנתניהו יאמר לבן גביר, טוב, לא הספקנו. או יאמר לסמוטריץ', אופס, לא התכוונתי שאתה תשלוט במינהל האזרחי. אתם פשוט טועים. ממש מסקרן אותי. אתה נפגש עם נתניהו במליאת הכנסת, בפרסה מאחור. יצא לך לדבר איתו? לא, אני... להגיד לו את הדברים האלה, להאיר את עיניו, אדוני לא יודע מה הוא מחוקק. נתניהו יודע את דעתי בכלל על כישוריו. מאז פיצוץ מתווה הכותל. נתניהו, בוא, אני אומר לך כך, אני העברתי למי שצריך בליכוד את המסרים שהחוק של בן גביר בראש וראשונה מסרס לא את משטרת ישראל, אלא את ראש הממשלה. האמן לי שהמסר הוא עבר על ידי. לגבי נתניהו אישית, כל עוד נתניהו לא לקח אחריות כלשהי על הפגיעה ביהדות העולם וביחסים שלנו איתם, אני דווקא הייתי בטוח שאתה תגיע חבר הכנסת קריב ותבוא לברך את נתניהו ולומר כל הכבוד שבמסע ומתן הצליח להסיר את עניין סעיף הנכד. כן, רק למעט דבר אחד שאני מלכתחילה ראיתי בסעיף הנכד כדבר בעייתי מאוד, אבל כעז מצד הליכוד. ורגע בוא, רגע. אז כל דבר שהוא יצליח, אתה רוצה את זה. אתה רוצה רגע שאני אומר לך למה? כן. אני אברך את נתניהו, נהיה ראשון המברכים, אם בהסכמים הקואליציוניים לא תופיע מילה גם על חקיקת גיור. אז אני אברך. אם נתניהו מוריד את סעיף הנכד, אבל
לא גורר אותנו בחזרה לקרבות העם היהודי סביב הגיור, וכל קדנציה קודמת של נתניהו, האיש הכניס את העם היהודי ללב המחלוקת, ואז נסוג לאחור, כי הוא הבין מה יקרה. אבל לא כל תאוותו בידו, בכל זאת העניין הזה של סעיף הנכד, רוצה... היה פה כותרות בימים תקשיב, שלמים, אני, שאמרו עוד אני, רגע אחד, הכל קורס ויהדות העולם אני, חותכת איתם. אז אני מודיע לך שיהדות העולם תחתוך מאיתנו, גם אם תהיה כאן חקיקת גיור, בעניין הזה האיש הולך אל עבר חקיקת הגיור, אני אומר לך, אנשים שאני מדבר איתם, גם במפלגות החרדיות, תתפלא יש כאלה, וגם בציונות הדתית, שהם לא חשבו מלכתחילה, שהם יקבלו את שינוי חוק השבות, שאף אחד לא מעז לגעת בו, כי הוא שיא הקונצנזוס. אם יהיה כאן, מהלך בנושא הגיור, תהיה פה חזית של יהדות העולם דרמטית מול נתניהו, ואני אומר את זה כאן, כהזערה, לא צריך כנפורה. לומר גם שהגיור מדבר על גיורים שמתבצעים בארץ ולא גיורים שמתבצעים אין בחול. אין שכל עוד המעמד של הגיורים הרפורמיים והקונסרבטיביים בחול. בחול, לא מעוגן בחקיקה. אין גבור. שום משמעות לזה מכיוון שבסופו של דבר, אוקיי. מה שנתפס כאן כגיור משפיע גם על התפוצות. אוקיי. חבר הכנסת גלעד קריב, העבודה, תודה רבה. תודה רבה. נזמין אותי שנדבר על הגיור. נזמין אותך ונעדכן שהוועדה שעוסקת בחוק בן גביר, אפרופו חוק בן גביר, הכינה אותו ואישרה אותו לקריאה הראשונה. לא. צר לי, מכיוון שהוועדה בחסותו, לא רוויזיה, אני לא יודע אם שמתם לב, אבל מישהו צייץ שאולי גדעון סער ינסה לעכב את פרסום החוק ברשומות, אז אצו רצו במפלגת הפחדנים קרי הליכוד, והוסיפו ברגע האחרון סעיף תחולה, ובעצם... בזכותו של גדעון סער אתה צריך לומר הכחישו את הדבר הזה. בוודאי. בואו. זה לא נכון? אתה מדבר, אתה מדבר על חוק בן גביר? כן, דיברתי על חוק סליחה, בן גביר. סליחה, טעות שלי, מתנצל בפני הצופים, ובפני תודה רבה לך, תודה. אז חוק בן גביר אושר בקריאה הראשונה, בוועדה להכנה לקריאה הראשונה. תודה רבה. תודה רבה לך. ולפני סיום... ככה שהייתי עם עיניי לא רואה טוב, הגעתי לגיל. זהו, אני גם הסתכלתי עכשיו, ראיתי את ההודעה, אמרתי, אולי חבר הכנסת קריב יודע מה שאנחנו לא, אז לא, זה לא קורה, חבר'ה. אנחנו יודעים מה קורה. תמיד תסמכו עלינו. עכשיו לפני סיום אנחנו אומרים שלום להדר לוריה, שלום הדר. שלום חברים, כן, אתם יודעים הכל, ואני רוצה לדעת איפה אתם צפיתם במשחק אתמול, וכמה גבוה קפצתם בפנדל האחרון. את באמת שואלת? אני באמת שואלת, אני רוצה את התשובה גם הכינה. לטוויטר שלי, חשבון האינסטגרם, ולראות איך אני צפית. אתה אוסף עוקבים דרך השאלה של הדר עכשיו? זה האירוע? על הדרך לתת לייק. על חשבוני. אני צפיתי עם משפחתי, צפיתי. ילדים קפצו עליי ונעמדו מולי כל הזמן, אבל צרחה כמו הגול השני שלהם בפה, לא צרחתי בכדורגל דעתי עשור. אתה בצד של צרפת? לא, אבל זה היה פשוט מאוד מפתיע. נכון. זהו, אז כן, אי אפשר היה לפספס את זה. המדינה ממש עצרה מלכת, הרחובות היו ריקים, הכבישים התפוקקו כי אנשים יראו להגיע לבתים, וגם בבית הנשיא לא יכלו להתעלם מהמאורע. ובבית הנשיא, כמו שאתם מכירים, יודעים לחגוג, אז בואו תראו את ההכנות המטורפות שעשו שם, וגם את הרגעים המותחים שאחרי הגול של מסי. זה לא הרגע שהם קיבלו את תוצאות הבחירות, נכון? שהמחיצה הזאת, לא? כמעט, אבל זה האמת נראה חוויה צפייה כיפית למדי, ואני אשמח אם תוכלו לנצל ככה את הקשרים שלכם עם בית הנשיא, לארגן אולי הזמנה להקרנה הבאה. ביורו עד שם, תודה מראש, תודה. ונמשיך עם המונדיאל ועם מועד ארגנטינה מושבע, לא הוא חבר הכנסת גדעון סער, שהוא צפה ביחד עם הילדים, וההתרגשות שלהם הייתה בשיאה. חייב להגיד שאני חש אי נוחות שסער מעודד ככה את ארגנטינה ואת מסי, אחרי שהוא רועד ריאל מדריד כל כך הרבה שנים, ומסי היה דמותה של ברצלונה, אבל זה הערה שלי. כן, בבקשה. תודה על האנקדוטה הזאת, יניר. בכיף. ויושב ראש המפלגה של סער, צפה גם הוא במשחק כמובן, עם גרעינים ועם כיבוד כמו שצריך, אז בואו נראה, רגע אחד מותח במיוחד. כן, יפה, מאוד אבל... מאוד אותנטי. מאוד אותנטי, אבל לא רק בבתים הצטופפו הפוליטיקאים שלנו, לכנסת ישראל הייתה גם נציגות בקטר. לא נציגות רשמית כמובן, בואו תראו את חבר הכנסת אחמד טיבי, בר המזל, שצפה במשחק מהאצטדיון בלוסייל, ושימו לב לדגלים שם בסוף. פשוט.
יכל אולי להוסיף איזה דגל ישראל שם ברקע? יכל ולא רצה. יכל ולא רצה. אולי הוא חשש מהתגובות שם, אה? צחק לא, אבל... טוב, אז נעבור מחג המונדיאל הבינלאומי. מזל שאין לו כיזוזים, זה העניינים. מה אכפת לו? כן, מה אכפת לו? הוא בקטר. בבקשה, דר, כן. תודה. נעבור מחג המונדיאל הבינלאומי לחג שלנו כאן היהודים. חנוכה הגיעה, ואיתו גם ההדלקות המסורתיות. שגריר ישראל באום, גלעד ארדן, הדליק אתמול נרות בשמי ניו יורק בחנוכיה הגדולה בעולם. בואו נראה. אני מאוד מתרגש, כי בעוד זמן קצר המנוף הזה יעלה אותי למעלה להדליק את החנוכיה הכי גדולה בעולם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אדר, את מיירת מדי לחג החנוכה, איפה את צפית במשחקי המונדיאל? וואה, אתה מחזיר אותי אחורה, אני אספר לך אחר כך איפה צפיתי ועם מי, תודה. מה יותר אמריקאי מהחנוכיה הגדולה ביותר בעולם? כן, אני רואה שיניר, אתה ממש מתרגש מהסרטון הזה של גלעד ארדן. כמובן שזה הכי חשוב שהיא הכי גדולה בעולם. זה חשוב, זה חשוב. חשוב גם לצופים לדעת שזו החנוכיה הגדולה בעולם. ועכשיו בואו נעבור לראש הממשלה לעתיד, בנימין נתניהו, שהוא מדליק נרות, וכמובן לא שוכח להעביר מסר לאומה. ישועתי לחנה אלה שרח, חג חנוכה שמח. חג שמח, נס גדול היה פה בימים ההם וגם בזמן הזה. החגים מאחדים את כולנו, אנחנו נדאג להקים ממשלה שתעבוד למען כל אזרחי ישראל, וכמובן כל אזרחי ישראל היום שואלים את השאלה לפני נר ראשון, מי יפקיע גול ראשון? אני הולך לבדוק. חג שמח. חג שמח. חג שמח. חג שמח, כן, ושימו לב, בליכוד ממשיכים עם התואר ראש הממשלה עוד לפני שהייתה השבעה. כמובן. ועכשיו נסיים עם סרטון. אף פעם לא הסירו את התואר. נכון. עכשיו נסיים עם סרטון חמוד של חבר הכנסת יצחק וסרלאוף מעוצמה יהודית, שהוא הדליק אתמול נרות עם המשפחה וגם חגג עם הילדים. אתה יודע את הריקוד? חייב להגיד שבציונות הדתית יש יכולות ריקוד מאוד מרשימות. כאילו יש יוצא מהם איזשהו... פרץ של... פרץ, הראשון זה סמוטריץ' סמוטריץ', ודאי. נכון, אבל יצחק וסרלאוף מעוצמה יהודית, אבל בסדר. כן, מה? בבקשה. את יודעת את הריקוד הזה? בבקשה. אם אני מכירה את הריקוד, אני יודעת, כן, אבל אני לא... בפינה הבאה. בפינה הבאה. אדר לוריה, תודה רבה לך. תודה. חג שמח. תרקוד אתה אחר כך, נדב. בשמחה, בחוץ. כל הדרך החוצה. כן, כן, כן. אנחנו מסיימים את הזירה המרכזית ליום זה. נמשיך ונעקוב איתכם בחג על כל מה שקורה כאן בכנסת עם המליאה והוועדות. המתח נשמר גם בחנוכה לקראת השבעת הממשלה. מחר בבוקר הוועדות, ב-10 מליאת הכנסת. הכל בשידור חי כאן אצלנו. להתראות. תודה רבה לכם, ביי ביי.